סולמות מדידה. אוקיי. אם זה היה מסובך בשיעור הראשון, אני בטוחה שהיום זה כבר קטן עליכם. סולמות המדידה, אני אקח אולי קצת בצד דרכיב, אבל זה יהיה הנושא. סולמות המדידה שלכם בעצם, זה הדבר הבסיסי שהתחלתם איתו, מכיוון שאתם בעצם כבר יודעים שתגידו איזה סולם מדידה, אז אתם יודעים לבחור עכשיו, אמורים לדעת לבחור, איזה סוג טבלה, איזה סוג גרף, איך אני בודקת קשר על פי סולמות מדידה שונים, כך שבעצם זו השפה הבסיסית שמתחילים לדבר בסטטיסטיקה. אז אם היו לנו סולמות מדידה, הם בגדול נחלקו לשניים. איכותי, שאלה משתנים שבעצם לכל מספר יש איזשהו תווית, איזשהו מלל, והכמותי שבעצם היו רק המספרים. האיכותי נחלק אצלכם לשמי וסודר, והכמותי נחלק לבדיד ורציף. אני לא חוזרת על זה, אני מניחה שזה כבר ממש קטן לכם. לאחר מכן אמרתם, אוקיי, הדבר ראשון שאני רואה שאלה או משתנה, אני מחליטה מה סולם המדידה שלו. בשלב השני בעצם אמרנו, אוקיי, אנחנו לא סתם אוספים נתונים, אנחנו רוצים לתאר, לארגן, לתמצת ולהסביר משהו על התופעה. אז הלכתם ותיארתם אותם או באמצעות טבלאות או באמצעות גרפים. כאשר דיברנו על טבלאות, אם אנחנו מדברים על המשתנה שהוא שמי, שאפילו אין לו שום משמעות לסדר, בעצם הטבלה הייתה הכי פשוטה שיכולה להיות. היה לכם את הערכים של המשתנה, והיה לכם את השכיחות ושכיחות יחסית. זה הכל. השכיחות היחסית, למה ניצחה אותה בעצם? למה ניצחה אחוזים? למתי ניצחה נטרלת הגודל? כשאני משווה. ובדרך כלל אנחנו לא סתם מתארים איזשהו משתנה, אנחנו רוצים להשוות. או בין תקופות, או בין משתנים שונים, או בין קבוצות שונות, ואז אנחנו משתמשים כמובן באחוזים. אתם כברירת מחדל יכולים להשתמש באחוזים, ככה תהיו תמיד ערוכים לאיזושהי השוואה שלא תהיה. ותמיד שיהיה לכם אחוזים. כאשר עברנו למשתנה סודר, ומבחינה זאת גם משתנה כמותי בדיד, הצטרפה אלינו גם, או הצטרפו אלינו עוד שתי עמודות של הצבירה, שזה היה או צבירה של תצפיות, או צבירה של אחוזים. דהיינו השכיחות המצטברת והשכיחות היחסית המצטברת, עוד שתי עמודות. אוקיי? זה היה רלוונטי גם לכמותי בדיד, כשאנחנו מדברים על מספר קטן של ערכים. כאשר עברנו למשתנה כמותי רציף, כבר הייתה לנו טבלה שהייתה מאוד מאוד גדולה, מאוד רחבה, ובעצם כבר אמרנו, אוקיי, אנחנו לא מצליחים עדיין להציג שום דבר על התופעה כמו הפסיכומטרי. לא יכולנו להגיד איפה יש יותר, איפה יש פחות, מהי צורת ההתפלגות. ואז עברנו בעצם לקיבוץ של הנתונים שלנו לקבוצות, okay? לקטגוריות. אגב, שכחתי לדבר על הגרפים. למשתנה שמי מתאים גרף שהוא שני גרפים. עוגה או מקלות, נכון? כאשר עוגה אין לה משמעות באמת לסדר. כאשר יש לנו הרבה ערכים קטנים, אנחנו נעדיף את המקלות כדי לראות את ההבדלים. משתנה שהוא סודר, מה נעדיף? מקלות למה? כי יש סדר, אז מה? יש חשיבות לסדר. יופי, זאת מילת המפתח. מסולם סודר ומעלה, אנחנו רוצים לראות את צורת ההתפלגות, סימטרית, אסימטרית, אחידה וכן הלאה, ואז כשאנחנו מציירים דיאגרמת מקלות, אפשר לראות צורת התפלגות, שמציירים עוגה. אין שום משמעות ליחס בין הפלחים למיניהם. כאשר אנחנו משתנה כמותי בדיד, זה אותו סיפור. כאשר אנחנו משתנה כמותי רציף, שקובץ לקטגוריות, כאן יש לכם הבחנה, וזה דבר ראשון, כשאתם רואים איזושהי טבלה, שיש שם נתונים מקובצים מעד מעד, הדבר ראשון שאתם מסתכלים, זה האם הקבוצות שוות רוחב או שונות רוחב. כי הטיפול שם הוא שונה לחלוטין. אם הקבוצות הן שוות רוחב, זה רק ברציף. אני מדברת רק על הרציף, שיש לנו בעצם טיפול מיוחד. אין לנו משתנה שהוא לא רציף שאנחנו מקבצים לקטגוריות. מה תקבצו? מצב משפחתי תקבצו? לא, אין כזה דבר. שביעות רצון תקבצו, מ-1 עד 5? לא. הדבר היחיד שאתם יכולים לקבץ זה משתנה כמותי. אוקיי? אם זה בדיד עם הרבה מאוד ערכים, או אם זה כמותי עם כמעט אינסוף ערכים אפשריים. אז כשהן שוות רוחב, הגרף המתאים לו זאת ההיסטוגרמה.
נכון? זאת אומרת, הפעם הראשונה שיש לכם בעצם גרף שהוא שונה, היסטוגרמה, כאשר עדיין פה ההיסטוגרמה יכולה להיות בציר האנכי, או שכיחות, או שכיחות יחסית, שניהם בסדר, זאת אומרת שהגובה, בשוות רוחב, הגובה מייצג נכון את כמות האנשים שיש לי. ככל שזה יותר גבוה, יותר צפוף שם. כאשר הן שונות רוחב, בדיוק, כאשר הן שונות רוחב, אנחנו בעצם מבינים שהגובה לא מייצג נכון, ואנחנו עוברים לחשב צפיפות. כאשר המשמעות של הצפיפות היא, בממוצע, כמה תצפיות יש לי לכל ערך וערך. זאת אומרת, אני בעצם עוברת לדבר על שטח, ואז יש לי באמת אפשרות להשוות בין העמודות השונות, ככל שזה צפוף יותר, זה הולך לגובה יותר, נכון? איפה שזה צפוף יותר, זה הולך יותר לגובה, וזה בעצם כביכול יותר שכיח, אוקיי? אז לזכור שבשונות רוחב, איך שאתם רואים שונות רוחב, אתם יודעים שבקנה מחכה לכם איזושהי צפיפות, וכמובן שהגרף הוא גם, הציר האנכי פה, זה ציר של צפיפות. מה המשמעות של הממוצע הזו? הממוצע הזה זה בעצם כמות התצפיות לקטגוריה מסוימת, כמה תצפיות יש לי, לחלק לרוחב, אוקיי? לכמות הערכים שיש לי, רוחב הקטגוריה. האל הזה זה המילה length, רוחב הקטגוריה, אורך הקטגוריה. אוקיי? הכל, אז כל זה סוג של ממוצע. למשל, אם אני אקבל פה D שהוא 2, מה זה אומר? מה זה אומר? שבממוצע יש לי שתי תצפיות לכל ערך וערך, אוקיי? זאת אומרת, שאם יש לי 10, נניח, יש לי, נניח שיש לי איזשהו משתנה, אני רואה שזה קצת זקוק לאיזשהו רענון. אוקיי? מה אתם רוצים שיהיה X? אתם, היום מותר לכם לבחור. מה אתם רוצים שזה יהיה? מספר גילאים? יאללה, שיהיה גילאים. זה לא שלנו, כמו שאתם מבינים, נכון? בסדר? אנחנו עברנו את הגיל הזה, בשביל זה אנחנו יושבים פה. ונניח שזאת השכיחות שלי. אוקיי? כרגע כשספרתי, שאלתי את הקבוצות גיל הללו. הלכתי לקבוצה מסוימת של ילדים בגילאים, כבר יותר מגיל ילדים, מגילאים מ-0 עד 21, וראיתי שיש לי 6 אנשים בכל קבוצה. על פניו, אם אנחנו לא מבינים שצריך פה צפיפות, על פניו מה צורת ההתפלגות? אחידה. על פניו היא אחידה, מכיוון שאם אני אעמיד מקלות, זה יהיה בגובה של 6 ו-6 ו-6 אנשים. אוקיי? על פניו. אבל אם אני מסתכלת למי בעצם יותר צפוף, לחבר'ה של 0 עד 9 או של 9 עד 12? ב-9 עד 12 יותר צפוף, נכון, מכיוון שהם 6 אנשים שיש להם בסך הכל 3 ערכים, אוקיי? אז כשאנחנו מחשבים פה צפיפות לצורך הסיפור הזה, בואו נחשב צפיפות ונראה את זה גם על הגרף. אני מקווה שזה יעזור לכם. ה-fx חלקי ה-lx. אז מה תהיה הצפיפות בקבוצה הראשונה? 6 חלקי 9? עכשיו, יודי, המצאתי את זה. כמה זה יצא? 2/3? 2/3, 0.67? נכון? אוקיי. הקבוצה השנייה זה 6 חלקי 3? 2, וכאן יש לנו 6 חלקי 9, 0.67. מה צורת התפלגות עכשיו? חצית. אוקיי? חצית, פעמונית קצת קשה לקרוא לה, אבל חצית סימטרית, אוקיי? עכשיו, אם אני צריכה לצייר שוב, צריך להקפיד על הרוחב של הקבוצות. אם זה 0 עד 9, אני לא מדייקת כי יש לי פה לוח, זה 12 וזה 21. כואב, מבחינת הצפיפות יש לי נניח, זה 1 וזה 2. בקבוצה הראשונה, נניח 0.67, משמע כל השישה אנשים האלה תופסים לי מין כזה דבר, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. כל אחד מהם זה 0.67, זאת אומרת בממוצע יש לי פחות מאדם אחד לכל ערך וערך של גיל.
אוקיי? זה ה-0.67. מה קורה פה? אוקיי? עכשיו, זה שומר על האיזון, כי בעצם כל החבר'ה האלה מסתדרים בכזה דבר, כאילו. סליחה. זה לא צריך להיות ככה, זה צריך בערך להיות בערך כזה. זאת אומרת, יש לי פה 2, 1, 1, 2, 3, וזה גם צריך להיות לי כזה, לא מסתדר לי, למה? לא יודע מה לא מסתדר לי, אבל זה אמור להיות אותו גודל של מלבנים. זאת אומרת, כאילו כאן, בממוצע לכל ערך וערך, יש לי כבר שני אנשים. אוקיי? וכמובן שפה זה יהיה אותו דבר. אתם כמובן, כשאתם מציירים צפיפות, אתם לא חייבים לעשות כל הקווים הללו. מה שניסיתי להמחיש לכם, שכשאתם עושים צפיפות, אנחנו כבר מדברים על שטח, אז האיש הזה והאיש הזה, והתצפית הזאת והתצפית הזאת, וכן הלאה, הם תופסים בדיוק את אותו מקום. אותו מקום יש לכולם, ולכן צריך לזכור שכששונות רוחב, צריך לעבור לצפיפות. האם הנקודה הזו ברורה? סוג של ממוצע כדי לאזן נכון את הגרף שלנו. אמרת שבמשתנה שני זה טבלה, נכון? נכון. לא, בכל המשתנים יש טבלה. זאת אומרת? כן, אבל שהדרך הכי טובה כאילו לשאלה זה דרך טבלה. תלוי מה מבקשים ממך. בגדול, דווקא החוקר מתחיל עם גרף, כדי לראות מהר מה שקורה, ואחר כך הוא משלב טבלה. במבחן, שזה בעצם מה שאנחנו הולכים לקראתו, יבקשו ממך, או שיתנו לך טבלה, ויבקשו גרף, או שיתנו גרף ויבקשו את הטבלה וכן הלאה. בהתאם לבקשות, אתם נענים להם. אוקיי. רגע, את אומרת שכאילו השתיים זה הצפוף יותר, לא? נכון, ודאי. ככל שזה גבוה יותר, זה אומר צפוף יותר. זה אומר שהם הולכים לגובה, הם מתחילים ככה לעמוד אחד על השני. בסדר? אוקיי. לאחר שדיברנו על גרפים וטבלאות, כן. לפני שאת אומרת, יש גם משהו במחלקות שוות רוחב, שאם נותנים לך לחלק את זה, אז צריך לעשות גם חישוב ולהעלות את הארגונים. נגיד עכשיו יש לך מלא מלא תוצאות של פסיכומטרי, ואומרים לך לחלקי את זה. אם זה שוות רוחב, אם זה שוות רוחב, אוקיי, הבנתי מה את אומרת. בגדול, בוא נגיד ככה, שבמבחן אנחנו לא ניתן מצב שהחלוקה היא כזאת שיכולה להיות עם איזשהו פירוש למצב כזה או אחר. אנחנו נגיד לכם בדיוק איך לחלק, אם זה יהיה שוות רוחב או שונות רוחב, וזה יתחלק בדיוק. בחיים, לפעמים את מושכת, כמו בציונים, את קצת מושכת הערכים, היה לכם ציון הכי גבוה, כשהיה לכם בשאלה, בתרגיל 2, הציון הכי גבוה היה 98. אבל המחלקות נראו הרבה יותר טוב שזה היה מ-40 עד 50, 50 עד 60, אז משכת את האחרונה עד 100, זה לא היה עיוות כזה גדול. אבל בגדול, אם יש פער מאוד גדול, את מחלקת את זה לשני הקצוות כדי לא ליצור איזשהו עיוות. לא יהיה מצב כזה, בסדר? אין שום סיכוי שמישהו יבדוק מצב שכל מבחן יהיה לה פתרון אחר. אז מבחינה זאת, דברים יהיו יותר ברורים. בחיים זה כמו סיפור אחר. אוקיי. אמרנו שבעצם קשה מאוד להשוות טבלאות מתקופה לתקופה או בין קבוצה לקבוצה, והרבה יותר נוח לקחת איזשהו ערך מספרי בודד ולהשוות אותו. ואז יהיה לכם סדרה של סוגים של מדדים, שלושה סוגים. סוג הראשון היה סוגי מדדים. הסוג הראשון היה מדדי מרכז או מדדים לנטייה מרכזית. אותו שם לאותו דבר, כאשר כאן היו לכם שלושה מדדים, שלושה וחצי אפשר להגיד. שכיח, החציון, הממוצע, והשתרבב לנו כאן גם הממוצע המשוקלל, שבעצם הוא יושב ככה תחת הכותרת של הממוצע. מה זה השכיח? אותו ערך שהתדירות ההופעה שלו היא הגדולה ביותר, נכון? הוא לא כל כך נפוץ, רק בהתפלגות אחת נוהגים להשתמש בו. באיזה התפלגות נוהגים להשתמש בשכיח? ב? יופי. בדו-סיעית, שני השכיחים, או אם יש רב-סיעית, שלא כל כך דיברתם עליה, אלה המדדים שמייצגים הכי טוב את ההתפלגות שלי, אבל ביתר ההתפלגויות, בדרך כלל אנחנו לא משתמשים בהם. יכולים להיות לנו גם הרבה מאוד שכיחים שהם מאוד מאוד דומים, הכלל שקיבלתם זה כשהוא מייצג את הרוב, אנחנו נשתמש בו. בדרך כלל, החבר'ה הרציניים זה החציון והממוצע,
אוקיי? אלה החבר'ה הרציניים. מה זה החציון? צריך לזכור שהחציון זה לא האמצע של הערכים, זה הדבר הכי חשוב לזכור בחציון. אלא זה באמצע של התצפיות, אותו ערך ש-50% מהתצפיות מעליו ו-50% מהתצפיות מתחתיו. הגדולה של החציון, שהוא לא מתחשב בערכים קיצוניים. זאת אומרת, אם אני משנה איזשהו נתון קיצון, זה לא משפיע עליו. מתי הוא משתנה? רק כאשר אני משנה את כמות האיברים מעליו ומתחתיו. כל עוד לא שיניתי את כמות האיברים, הוא נשאר כמות שהוא. אוקיי? לעומת זאת, הממוצע מושפע מכל הערכים קיצוניים, ואפשר להגיד שבמידה רבה אפילו יותר מהם. אוקיי? אז מתי אני עדיף להשתמש בחציון? דווקא ולא בממוצע. כשיש לי קיצונים, מתי יש לי קיצונים? גם בהתפלגות סימטרית יכולים להיות לי קיצונים, אבל יש לי את הקיצונים בדיוק זהים לשני הצדדים. כדי לבדוק אם ההתפלגות ימנית או כאילו, אתה לא ימין על שמאל. אז בואו נגיד את זה אחרת. כשההתפלגויות הן, לא כדי לבדוק, אלא כשההתפלגויות הן אסימטריות, בין אם זה ימנית או בין אם שמאלית, החציון מייצג טוב יותר את הרוב. אבל אם ההתפלגות היא סימטרית. וזה יכול להיות סימטרית חצית, זה יכול להיות דוסית, וזה יכול להיות התפלגות שהיא אחידה. במקרה הזה הממוצע והחציון זהים, גם במקרה הזה הממוצע והחציון זהים בדוסית, וגם בחצית בעצם הממוצע והחציון זהים, נכון? אז מה אנחנו מעדיפים? משהו שאולי כבר התחלתם לגעת בו, לא, בהתפלגות הזאת בכלל אני שכיח באחידה, נכון? באחידה אין לי בכלל שכיח. בכל ההתפלגויות הסימטריות, מה נעדיף? למעט פה שנעדיף את השכיחים, במקרה הזה ובמקרה הזה. בממוצע, למה? אתם כבר בעצם יודעים, כשאתם עכשיו מחשבים ממוצע, התחלתם ללמוד על התוחלת, חישוב התוחלת? אז טוב, זה מחכה לכם בקנה. שבוע הבא, כל יום בסדר. אתם תראו שאתם מחשבים, וזה גם עד סוף הסמסטר, אפשר לחשב הסתברויות לממוצע. הממוצע הוא המדד הכי חזק שיש מבחינה סטטיסטית. ואפשר לחשב עליו כל מיני הסתברויות ולהגיד מה הסיכוי שזה יהיה כזה ממוצע או אחר. על החציון אי אפשר, לא ניתן לחשב הסתברות על החציון. אוקיי? ולכן כאשר שניהם זהים מעדיפים את הממוצע. זאת אומרת, אם הייתי צריכה לסכם את זה, בהתפלגויות אסימטריות, דווקא החציון מייצג טוב יותר, בהתפלגויות סימטריות, נעדיף את הממוצע מבחינה סטטיסטית. שאלות? יש? המשפט האחרון שבהתפלגויות אסימטריות, החציון מייצג טוב יותר את הרוב, ולכן נבחר אותו. תזכרו תמיד את הכתבה, אני מקווה שראיתם גם במודל, וגם עכשיו התפרסמו המון כתבות. ממוצע השכר במשק הוא בסביבות 10,000. החציון של השכר במשק כמה הוא? 5,000, 6,000, תלוי אם אנחנו לארג'ים או לא. מי מייצג טוב יותר את הרוב? החציון, אוקיי? תמיד תזכרו את זה, אז זה יישב לכם, זה יהיה שם. יש לי שאלה. כן. החציון, מה אמרנו, מושפע מתוספת של תצפיות, נכון? נכון. לא מתוספת של תצפיות, אם זה תוספת לא מאוזנת. אם התוספת מאוזנת בשני הקצוות שלו, הוא עדיין נשאר. בסדר? אוקיי. אלה היו 20 שניות על מדדי מרכז. עכשיו, מדדי מרכז לא מספיקים. למה לא מספיק לי להציג את הרוב בהתפלגות? למה זה לא מספיק לי? כי זה לא כל המדגם שלי, אז מה? הפיזור, נכון. יכולות להיות לי שתי קבוצות. שיש להם את אותו ממוצע, נכון? בטח ראיתם את הציור הזה. אותו ממוצע, אבל אנחנו רואים שיש לנו בעצם קבוצות, שהקבוצה הזאת, הפיזור בה הרבה הרבה יותר גדול. ולכן אנחנו ליד כל מדד מרכז, מלווים אותו תמיד עם מדד פיזור. מי שירצה ויגיע אי פעם למחקרים, יראה שתמיד ליד הממוצע יושבת סטיית התקן, אוקיי? זה המדד הפיזור של הממוצע, תמיד מדווחים על שניהם יחד. אז איזה מדדים היה לנו בפיזור שלנו?
מדדי פיזור. פיזור. נכון. היה לנו את התחום או טווח, שזה בעצם המקסימום פחות המינימום, על פני כמה ערכים ההתפלגות שלנו מסתרת. לאחר מכן, היה לכם את התחום הבין רבעוני. מה הייתה הבעיה של הטווח, שבגלל זה היינו צריכים, או לזה נזקקנו את לתבר? לא, מה הבעיה של הטווח, שלכן בעצם למדתם גם את התבר? הוא מושפע מערכים קיצוניים, אבל מה הבעיה שלו? איך? הוא רק במרכז? מה הטווח פה? מה הטווח פה? שתיים. הטווח פה? זהה. מה הוא לא מראה לי? מה הוא לא מראה לי? את מידת ההומוגניות, את מידת הפיזור בתוך ההתפלגות שלי. נכון? פה יש לי פיזור מאוד קטן, תצפיות מאוד דומות, ופה יחסית יש לי פיזור גדול יותר. והוא לא מראה את זה. ולכן... סליחה? המקסימום? מקסימום? פחות המינימום. נכון? הטווח מראה את על פני כמה ערכים ההתפלגות שלך מסתרת, אוקיי? אבל הוא לא מראה לך כמה תצפיות בפנים דומות או שונות זו מזו. וזה פרט חשוב, כי אם יש לי קבוצה שהשוני בה הוא מאוד גדול, יכול להיות שכל אחד צריך שם איזשהו תמיכה אישית. אבל אם יש קבוצה שהיא מאוד הומוגנית ומאוד דומה, אני יכולה לדבר פחות או יותר באותה רמה, לאורך כל הדרך, אוקיי? אז התבר, התחום הבין-רבעוני, בא באיזשהו מקום לפצות בקטע הזה שהוא מצביע לנו על 50% התצפיות שבאמצע. הבעיה של התבר, שהוא לא מראה לי את הקצוות. זורקים, אפשר לגלל לזה זורקים, הוא מתעלם מהקצוות, מ-50% שיושבים. פה 25% ופה 25%. עכשיו, אתם למדתם שבעצם אפשר גם לעשות איזשהו שילוב. אתם למדתם בעצם שאפשר להסתכל על הרבעונים ולראות מה קורה שם. זאת אומרת, בעצם עשיתם פה שילוב של שני המדדים הללו, של הטווח, של הטבר, והוספתם שם איזשהו מדד מרכז. מי הוא? החציון, נכון, כי זה הרבעונים. גם החציון מתייחס לאחוזים, ואז הסתכלתם על טווח הערכים של כל רבעון ורבעון, ויכולתם להגיד האם זו התפלגות אחידה, סימטרית או אסימטרית לפי כמות הערכים שיש בכל רבעון. ככל שיש יותר ערכים בכל רבעון, זה אומר פיזור גדול יותר, ההתפלגות יותר נמוכה. ככל שיש פחות ערכים, זה הלך יותר לגובה. בסדר עד כאן? כן? כן. ברגע שהסתכלת על כל הרבעונים, משמע בכל רבע יש לי בדיוק אותו אחוז תצפיות. בכל רבע היה לנו 25% תצפיות, נכון? כל ההבדל הוא על פני כמה ערכים יושב כל רבעון ורבעון. אם כל הרבעים שלי יושבים בדיוק על אותו טווח ערכים, איזה התפלגות זאת? אחידה, מצוין, יופי, לא יודעת מי אמר את זה, אבל קחו את זה כולכם, מצוין. אוקיי, עכשיו, אם הטווח ערכים גדול בצד ימין, אסימטריה ימנית, ואם זה בצד שמאל, שמאלית, וכן הלאה, ומסתכלים גם על האמצע מה קורה, אוקיי? זאת אומרת שזה נותן לכם הרבה מאוד מידע, ושימו לב שכבר עשיתם שילובים בין הפיזור למרכז. איפה שהפיזור יותר גדול, זה נכון, וזה גם יורד, ההתפלגות גם יורדת. איפה שהפיזור יותר קטן, ההתפלגות יותר גבוהה. אז הרבע שהוא הכי קטן מבחינת כמות הערכים, שם זה יהיה C. כן? אם יש לנו כזה דבר. נכון, נכון. דרך נוספת, אבל היא בעייתית. זאת אומרת, כי יכול להיות שאנחנו, יכול להיות כזה דבר שיש לכם סייף שאומר לכם, עוד מעט תפתור מין סייף דומה כזה, ולא בדיוק כזה. שאומר לך מה צורת ההתפלגות על פי השוואת המדדים לנטייה המרכזית. והממוצע קצת נניח גדול מהחציון, תגידו? רק שנייה, אני הולכת איתך רגע. מה תגידו? נוטה לאסימטרי ימנית, נכון? אנחנו זוכרים שהממוצע יכול להיות מושפע אפילו מתצפית אחת חריגה.
עכשיו, יכול להיות שכשאני אעשה את הרבעונים, אני בכלל אגלה פתאום צורת התפלגות אחרת לגמרי, שיכולה להיות בכלל אפילו שמאלית. אפשר להגיד שהיא נטייה קלה, חד-ציית עם נטייה קלה, לכיוון מסוים, כן? לא לכל הכיוונים. כן, זה הפוליטיקל קורקט, אז הם מסודרים. לא, לא תמיד, שום דבר לא תמיד, חבר'ה. זה הכל בהתאם להיגיון, אין תמיד. אמרת אם יש רבע שיש בו מספר גדול, הפיזור שלו יהיה גדול? כן, פיזור גדול ואז הוא יורד, כן? זה יורד כלפי מטה. מה לא ברור? נניח שיש לי פה מצב כזה, זה רבע, זה רבע, זה רבע ופה רבע. ברגע שיש לי טווח ערכים מאוד גדול, זה יורד למטה, ההתפלגות יורדת. בסדר? זה הולך פחות לגובה. המקום הזה הוא המקום הכי קטן מבחינת כמות ערכים, כאן זה יהיה הכי גבוה שיכול להיות. צפוף יותר, בדיוק, זה על הרעיון של הצפיפות. אפשר להמשיך? חבר'ה, התרגשתם מהטבר? יפה. אז בואו נראה אתכם במדד הפיזור לממוצע. אגב, הטבר זה המדד הפיזור של החציון, ומהו מדד הפיזור של הממוצע? נכון, שונות שמובילה אותנו בעצם לסטיית התקן. סטיית התקן זו הסטייה ממוצעת מהממוצע. אני מזכירה, התכונה של הממוצע, התכונה של הממוצע מעצם החישוב שלו, שיש ערכים מתחתיו ויש ערכים מעליו. אם אנחנו סוכמים את כל המרחקים מהממוצע, הסכום יהיה 0, כי יש לנו אלה שמתחת זה מינוס, אלה שמעל פלוס. בסך הכל הסכימה היא שלילית, היא 0, סליחה. ולכן אנחנו בעצם מחשבים את הפערים בריבוע. נזכיר את הנוסחה, השונות זה הסכום של המרחקים מהממוצע בריבוע. בהנחה שיש לי יותר משכיחות אחת, כן? אם זה שכיחות אחת זה אחד כאן. ואנחנו עושים סוג של ממוצע. אנחנו מחלקים, מנטרלים את הגודל, מחלקים ל-N מינוס 1. ואז הסטיית תקן, שהיא החשובה, זו הסטייה הממוצעת מהממוצע. נכון, אנחנו מחזירים אותה חזרה לגודל הרלוונטי, לגודל הטבעי. הנכון. אוקיי? זאת סטיית התקן וזו המטרה שלנו, אליה אנחנו רוצים להגיע. יש לנו אחר כך שאלות, אז את הנוסחה וכל הדברים האלה נפעיל בהמשך. אוקיי, אלה היו מדדי הפיזור ו... זה כובע או אין? זה כובע, אין אין. זה משולש לא סגור, רק שאצלי... ושונות פשוט כובע בריבוע? כן, ריבוע זה שונות. וזה הסימן לזה שאלת בריבוע. אוקיי, והיה לכם הסוג השלישי של המדדים, מדדים... למיקום יחסי, שכאן היה לכם את המאון, ומחכה לכם בקנה ציון תקן, גם אם לא שמעתם עליו, לא להתרגש, אנחנו לא מדברים עליו בינתיים. אוקיי, זה משהו שמחכה לכם, ואתם תראו שגם יש קשר ביניהם. מה אלה המדדים למיקום יחסי? במה מדדים למיקום יחסי שונים מהמרכז ומהפיזור? מה זה מאון? לא משתנה, אלא תצפית, תצפית מסוימת, אדם מסוים, זה לא חייב להיות רק אדם, זה תצפית מסוימת, איפה היא ביחס לכלל. וגם מדדי מרכז וגם מדדי פיזור מייצגים את הרוב, והמדדים למיקום יחסי הם היחידים שבודקים את תצפית מסוימת ביחס לכלל. איפה אתם מוקמים? האם אתם באחוזים הגבוהים יותר, באחוזים הנמוכים יותר? וכל דבר בחיים בעצם מודדים אתכם באחוזונים, בין אם זה היה כשהתגייסתם לצבא, את המשקל, גובה, מבחינת ציונים, באיזה מעונים אתם, פסיכומטרים, וכן הלאה, וכן הלאה. אוקיי. מכאן עברתם, בעצם כמעט סיימתם את הסטטיסטיקה התיאורית הבסיסית לכל משתנה. על כל המדדים האלה נכנס... התלבש נושא של שינוי בקבוע. שינוי בקבוע. לעומת... אם תקשיבו, אני אקשור את זה.
הכל קשור לחומר שאנחנו לומדים. היו לכם בעצם שני סוגים של שינויים, ואלה השינויים הצפויים שאתם יכולים להתקל בהם. יכולים להוריד תצפית או להוסיף תצפית או כמה תצפיות, ואז שואלים אתכם מה יקרה למדדי המרכז, מה יקרה למדדי הפיזור, מה יקרה למעונים. זה שינוי מסוג אחד. ואז אתם מסתכלים ורואים מה קורה. השינוי מסוג שני הוא כאשר בעצם השינוי נעשה על כל התצפיות שלנו, שזה הוספה, החסרה, כפל וחילוק. לצורך העניין אחוזים, אחוז מה, זה כפל. Okay? ואז אם השינוי הזה נעשה לגבי כל הסדרה, יש לכם את הכללים שאומרים לנו מה לעשות. אני אגיד בקצרה את הכללים הללו. בהוספה והחסרה, רק מדדי מרכז משתנים. הם זזים ימינה או שמאלה, או עולים או יורדים בהתאם לשינוי. אם אנחנו מוסיפים הם יעלו, אם אנחנו מורידים הם ירדו. מדדי פיזור לא משתנים, כי מבחינת השוני בין התצפיות לא קורה שום דבר. כן, בהוספה והחסרה של קבוע, אם עכשיו אני מחליטה שאתם, מה זה קשובים, ואני מחליטה להוסיף לכם עוד 3 שעות, שנבלה פה כל הלילה, אוקיי? אז מבחינת הממוצע של הזמן, הממוצע שלי יעלה ב3 שעות, כמה זמן שבילינו פה. אבל מבחינת הפיזור, מבחינת השוני, לא יקרה שום דבר. מדדי פיזור אין שוני, בדיוק. הם נשארים אותו דבר. סליחה? גם מיקום יחסי. לא. למה לא יהיה? מכיוון שכל ההתפלגות זזה, האחוזים שלי לא משתנים, נכון? אותה בחורה ששאלה אותי. מי שקיבל 60 עכשיו קיבל 70, אז נניח מ-70 עד 80, מ-60 עד 70 האלה 10%, עכשיו מ-70 עד 80 יש לי 10%, אותו אחוז שנשאר, אוקיי? בסדר? גם השכיח, כל מדדי מרכז. לעומת זאת, בכפל וחילוק, או לצורך העניין אחוזים, זה כפל, כל המדדים משתנים פי הקבוע, למעט השונות, שזה פי הקבוע בריבוע. כמו שאנחנו מעלים כל דבר בריבוע, גם הפער פה גדל בריבוע. לחזור על המשפט? כן. בקצב הכתבה? כן. אוקיי. בכפל וחילוק בקבוע. כל המדדים הן מרכז בקבוע. כל המדדים הן מרכז והן פיזור משתנים פי הקבוע. פי הקבוע. למעט השונות שמשתנה פי הקבוע בריבוע. אוקיי? כן. שינוי בקבוע וטרנספורמציה לינארי זה אותו רעיון. טוב. כל זה, אגב, הטרנספורמציה הלינארית מלווה אתכם ותלווה אתכם עד הסוף. אתם עוד תשמעו עליה, כמו שאומרים, עוד לא סיימתם לשמוע עליה. כן, אוקיי. מכאן עברתם לדבר על קשרים בין משתנים. מי שאלה אותי? סליחה? כן, מה? הוספה והחסרה שזה רק מדדי מרכז, וכפל וחילוק שזה על הכל, למעט השונות שזה פי הקבוע בריבוע. בסדר? אלה הדברים שיש. 4 פעולות חשבון, לא מעבר לזה. העלאה בריבוע ושורש זה לא טרנספורמציה לינארית. מכאן עברתם לדבר על עולם של קשרים. שזה בעצם המצב היותר מעניין בחיים, כי אף פעם לא קורה לנו רק דבר אחד, אלא בדרך כלל קורים כמה דברים, שאנחנו מנסים להסביר אותם. כשמדברים על קשרים, בין שני משתנים, זה עולם התוכן שלכם כרגע, שני משתנים. גם כאן אנחנו מבחינים בין 3 סוגים של קשרים
ושוב זה קשור לסולמות המדידה. כאשר של קשרים, שלושה סוגים של קשרים אפשריים. כאשר המשתנה, או אולי נתחיל לפני כן, כשאנחנו עוסקים בקשר בין שני משתנים, לכל אחד יש תפקיד בדואליות הזאת. האחד הוא הבלתי תלוי, זה שהוא משפיע, הוא בעצם אפילו פחות מעניין, והשני הוא התלוי, המושפע, המוסבר, שהוא זה שמעניין. אותו אני מנסה להסביר. אז כאשר המשתנה הבלתי תלוי, הבלתי תלוי הוא איכותי, והתלוי כמותי, אנחנו בודקים את זה בצורה, בבדיקה שהיא בעצם בדיקת עין, אפשר להגיד. אנחנו מסתכלים על הבדלים. אגב, קשר זה הבדל, נכון? אם אני רוצה למשל לבדוק את הקשר בין מגדר לשכר, זה עומד בקריטריון של הקשר הזה? כן. כן, מגדר זה שם דיכוטומי, שכר כמותי, אוקיי? כל מה שמעניין אותי לראות, האם גברים מרוויחים שונה מנשים, זה יהיה קשר. אם הם מרוויחים בדיוק אותו דבר, אין קשר. זה לא משנה אם אתה גבר או אישה, אתם מרוויחים אותו דבר. אז הרעיון הוא הבדלים במדדים, זה מרכז פיזור, ובגרפים, שבדרך כלל זה יהיה היסטוגרמות, כי מדובר פה במשתנה כמותי, נכון? שהוא מקובץ. אז זה בדרך כלל מה שאנחנו נעשה בקשרים הללו. לא יהיה לכם מדד קשר ברור, בסטטיסטיקה 2 שתבוא עליכם לטובה, יהיה מבחן שתוכלו לבדוק בצורה יותר החלטית. הקשר השני ש... הבדלים במדדים, מרכז ופיזור. האם, כן, למשל, היה לכם גרפים. למשל, היה לכם בפלטים שראיתם בכיתה, אני מניחה. הממוצע של השכר של הגברים, אם אני לא טועה, מנסה להיזכר, היה בסביבות ה-5,400. והממוצע השכר של הנשים הוא 4,000, נניח 400, זה מה שאני זוכרת כרגע. אז יש הבדל כרגע בין נשים וגברים בממוצע השכר? כן. באופן מפתיע, גברים מרוויחים יותר בממוצע, נכון? מפתיע אותנו. אוקיי, אז יש הבדל אחד, כבר אנחנו יכולים להגיד שיש קשר. גם בחציונים, ואם אתם רוצים תחזרו לזה, פשוט עד שאני אעלה פה את כל הקבצים מהמודל, יברח לנו הזמן שאני רוצה לעבור איתכם. גם בחציונים היה הבדל. גם בתבר היה הבדל, זאת אומרת, אתם סוקרים את המדדים השונים שלמדתם ומחפשים הבדלים. אתם יכולים לעשות איזושהי טבלה כזאת, ממוצע, חציון, שכיח פחות רלוונטי כי זה כמותי, טווח, תבר וצורת התפלגות, לעשות איזושהי טבלה ולחפש את ההבדלים. ככל שיש יותר הבדלים, משמע כנראה שיש קשר יותר ברור, כן, קשה להגיד פה חזק, אבל הוא יותר ברור, אוקיי? האם זה ברור? זה החלק הפחות מורכב היה לפי דעתי. החלק השני, הקשר השני שאכלתם עליו ככה שיעור וחצי, לפחות בטח שניים, קשר בין שני משתנים כמותיים. נכון, היו פה שלושה שלבים שעברתם. עברתם פה אחד, דיאגרמת פיזור, גרף חדש שבעצם כל משתנה ממוקם בציר אחר. המשתנה הבלתי תלוי היה בציר האופקי, המשתנה התלוי היה בציר אנכי, ואז נניח מיקמתם את התצפיות והסתכלתם אם יש פה איזשהו קשר קווי. וככל כתוב, הנה, המשתנה X זה המשתנה הבלתי תלוי. המשתנה התלוי בציר ה-Y, זה קבוע. אוקיי? כי אנחנו בעצם מנבאים את Y, אנחנו צריכים לראות את הקו הזה שחותך את ציר ה-Y. מיקמתם את הנקודות על הגרף, והדבר הראשון שרציתם לראות, האם בכלל מסתמן איזשהו קשר קווי, לינארי, מסוים, או שעולה משמאל לימין, קשר חיובי, או יורד משמאל לימין, קשר שלילי. ככל שהנקודות היו יותר קרובות לקו, מה זה אומר על הקשר שהולך להיות? נכון, חזק יותר, ניבוי טוב יותר, פחות טעויות, נכון? אוקיי? סליחה? מי בוקש ממני?
שתינו, אוקיי, אתם מסתכלת למעלה. לדירמת הפיזור בעצם יש שלוש מטרות. אחת, זה בכלל לבדוק אם מסתמן פה איזשהו קשר קווי, אוקיי? ואם כן, מה הכיוון שלו ולנסות לשייר את העוצמה שלו. זה סגנון של קשר אחד, יש קשר שני, ככל שיש יותר סטודנטים, יש פחות רעש. זה hopeful thinking. אוקיי? זה שני המצבים שאנחנו מסתכלים, כיוון הקשר. דבר השני שאנחנו מסתכלים, העוצמה. ככל שהנקודות יותר קרובות לקו, זה אומר שהעוצמה יותר טובה, זה אומר שגם הניבוי שלי ל-Y יהיה יותר מדויק, יותר קרוב למציאות. ומטרה נוספת היא גם לראות אם יש לנו תצפיות חריגות שמקלקלות את הקשר. למשל, האם יש לי פה תצפית הזאת? מה היא תעשה לקשר? למה היא תוריד אותו? כי ב-X היא תהיה מעל הממוצע וב-Y היא מתחת לממוצע. נכון? הקשר שלי הוא חיובי כששניהם הולכים באותו כיוון. כשאלה מעל הממוצע, גם ב-X וגם ב-Y, הם הולכים באותו כיוון. כשאלה מתחת לממוצע ב-X ו-Y, הם באותו כיוון. כאן היא מעל הממוצע ב-X, אבל היא מתחת לממוצע ב-Y. ולכן, לסכום המרחקים החיובי, בסך הכל תוריד אותה. אוקיי? אבל אם אני אמקם פה איזושהי תצפית שהיא חריגה, מה היא תעשה לקשר? היא דווקא תחזק אותו. אז המטרה של הדיאגרמת פיזור היא גם לאתר את החבר'ה האלה שמקלקלים את הקשר, ואולי להוריד אותם שוב, לא אתם, במחקר וכן הלאה. אז זה השלב הראשון שעברתם דיאגרמת פיזור. שלב השני, הלכתם וחישבתם את מקדם המתאם הקווי, R או R פירסון, על שם מי שהמציא את הנוסחה הנפלאה הזאת. Okay. אתם רוצים תזכורת לנוסחה? אוקיי. יש לה שתי זוויות לנוסחה הזאת. R. אוקיי, המונה זה סכימה של מכפלה של הסטיות. כאשר רק המונה יכול להיות או חיובי או שלילי. ודאי. מה, אתה לא זוכר בעל פה? לא יכול להיות. סטיית תקן של X כפול סטיית תקן של Y, או נוסחה אלטרנטיבית. נכון. עם הקוברנס, שאם נותנים לנו אותה, ההשתנות המשותפת, קוברנס X, Y, חלקי סטיות התקן של X ושל Y. אוקיי. ה-R הוא סימטרי. אם תחליפו בין ה-X וה-Y, כל פה מכפלות, זה לא משנה. אם תחליפו ביניהם, בסך הכל זה יישאר אותו דבר, כי הכל פה מכפלות. זאת אומרת, הקשר בין X ל-Y זה בדיוק כמו הקשר בין Y ל-X. אוקיי, אנחנו נראה את זה בהמשך, אז אנחנו נשתמש בזה. והשלב השלישי, שלב השלישי שעברתם פה, זאת הייתה... כן. אוקיי. איך השינויים בקבוע משפיעים על R? יש שם תשובה נורא קצרה של שתי מילים, לא משפיע. אבל אני רוצה להסביר למה, אוקיי? א', תזכרו שמדברים איתכם על קו ליניארי והטרנספורמציה ליניארית, נכון? יש פה בעצם את אותו שם. למה יש פה את אותו שם? תסתכלו רגע על ה-X הזה. חבר'ה, תסתכלו רגע על התצפית הזאת, מה אנחנו עושים לכל התצפיות? לכל התצפיות אנחנו מורידים את הממוצע. הממוצע הזה קבוע? כן, הוא רלוונטי לכולם, נכון? ואנחנו מחלקים בסטיית תקן, זה קבוע? כן. כן, זאת אומרת שכבר בתוך המשוואה הזאת, המשתנים X ו-Y עברו טרנספורמציה ליניארית. למה? כדי שהם יהיו ברי השוואה.
איך אני משווה השכלה בשנים לשכר בשקלים? איך אני משווה אותם בכלל? אבל ברגע שאני בעצם מפחיתה או מחלקת בסטיות תקן, כל אחד, אם השכר זה ממוצע גדול, אז גם סטיית תקן תהיה גדולה. אז זה מקזז את הגודל. אם יש לי ממוצע קטן, אז גם סטיית תקן תהיה קטנה, אז זה שוב מקזז את הגודל. זאת אומרת, כבר המשתנה עבר טרנספורמציה. עכשיו, אפשר להוכיח את זה גם מתמטית. נניח שבדקנו קשר בין מה למה. היום זה היום שלכם לבחור. מהו X? מגדר לא יכול להיות פה, מגדר הוא לא כמותי. נכון, אתה צודק. השכלה בשנים, על מה היא משפיעה? טוב, אז אנחנו חוזרים לדוגמה, אוקיי. אז השכלה... כאב ראש, בסדר. נניח... השכלה על כאב ראש? נכון, אם אין אז אין כאב ראש. אוקיי, בסדר. בדוגמה הבאה נעשה את זה. טוב, נניח שעכשיו... אתם יושבים במרתון הראשון, החלטנו לתגמל אתכם בשנת השכלה נוספת, כן? זה רק נכון בדיוק לעכשיו. אז אני מוסיפה לכל אחד עוד שנה, אוקיי? אז בעצם רשום לי כאן XI, האדום הזה לא ממש עובד, XI ועוד אחד, מסכימים איתי? לכל ערך אני מוסיפה, פחות הממוצע ועוד אחד, אוקיי? עכשיו, מה קורה לאחד הזה? אף, הוא אף, כי זה מתאפס, המינוס זה הפלוס. מה קורה לסטיית תקן? לפני רגע אמרנו שהוספה והחסרה לא משנה, נכון? אוקיי? אז זה בהוספה והחסרה. עכשיו ראינו שבהוספה והחסרה לא משתנה. מה קורה בכפל? רגע. בואו נראה. נניח שאמרתי שאתם כאלה רציניים, הגעתם, טרחתם, לעומת אלה שישבו בבית ויראו אותנו. אז השכר שלכם עכשיו הולך לעלות פי 2. יהיה לי עכשיו 2Y, מסכימים איתי? פי 2. גם הממוצע יעלה פעמיים? אני יכולה לרשום פה בחוץ 2? כן. מה קורה לסטיית תקן? גם פי 2. בקיצור, מה שאמרנו, שתי המילים, לא משפיע. מה שלא יהיה נכון לגבי משוואת הקו, אוקיי? משוואת הקו היא כיוון מאוד מסוים, זה כבר לא תופס שם. הוא יכול, אם זה טרנספורמציה אחרת של מינוס. כן, אבל זה לא רלוונטי פה, כן? זה לא, אנחנו לא מדברים על זה. אוקיי. למעט המכפלה במינוס. אוקיי. ומהקשר עברתם לשלב של ניבוי. כן, מכפלה במינוס בטח. טרנספורמציה ליניארית, למעט, טרנספורמציה ליניארית, למעט כמובן כפל במינוס, שזה לא משהו שאנחנו בדרך כלל עושים, לא משפיעה על מקדם מיתם. כמובן שאם אני אכפול במינוס, אז מי שקודם גדל, עכשיו הוא יקטן. אז כמובן שזה משנה, וזה איזשהו מקרה פרטי שאנחנו לא, זה לא רלוונטי כל כך לנו. שלב השלישי היה משוואת הניבוי. משוואת הניבוי אמרנו שננבא את Y באמצעות X. Okay, זה היה השלב השלישי, שלב ג' עדיין בקשר בין שני כמותיים. זאת אומרת, אנחנו לא רק מחשבים את מדד הקשר, אלא אחר כך אנחנו מנסים לנבא ל-X מסוים את ה-Y. ניתן להשתמש במשוואת הניבוי כל עוד אני בטווח הערכים של בין המינימום למקסימום, גם של X, גם של Y. אם הערך שלי חריג, זאת אומרת שמשוואת הניבוי לא תקפה לערכים שלא בדקתי. כן. נניח שבדקתי את הקשר בין השכלה ושכר, לאנשים שההשכלה שלהם היא 13 שנה עד 16 שנה. ועכשיו נכנס לי אדם שיש לו שנתיים השכלה. האם המשוואה הזאת רלוונטית לו? לא. כי אנחנו בונים את המשוואה על סמך טווח ערכים מאוד מסוים. אם היה לי טווח ערכים אחר, בהחלט יכול להיות שהמשוואה שלי תשתנה. וזה צריך לזכור, כי לפעמים מכניסים לכם איזושהי תצפית חריגה, מה תנבאו לה, ואתם רצים להכניס אותה למשוואה, ומתמטית זה יכול להיות נכון,
אבל הגיונית, מה שאתם צריכים להגיד, זה בכלל לא יכול לחשב ולהגיד, זה לא רלוונט כי זה בכלל לא בטווח. בסדר? אוקיי. במשוואה אנחנו צריכים להבין שיש פה שני גורמים. אחד זה הקבוע, אוקיי? זה יכול להיות נקודת המינימום בקשר חיובי, או נקודת המקסימום בקשר שלילי. ויש לי את השיפוע שהוא בעצם שיעור השינוי על כל שינוי ביחידה ב-X, מה יהיה השינוי שלי לניבוי? הנוסחאות? אוקיי. הנוסחה של B זה RP כפול סטיית תקן של Y חלקי סטיית תקן של X. איך טרנספורמציה ליניארית משפיעה על B? לא משפיעה זה, משפיעה ועוד איך. על R לא משפיעה שום דבר, אז אנחנו פטורים. מה משפיע על סטיות תקן? רק כפל, בדיוק. זאת אומרת, גם רק כפל או חילוק, כן? כמובן, לחבר ההפוך שלו. כפל וחילוק משפיעים על B. מה קורה ב-A? ב-A יש לי את הממוצע של Y פחות B כפול X גג. מכיוון שיש לי כבר את הממוצעים, זאת אומרת שמה מושפע פה? הכל. נכון? הוספה והחסרה וכפל וחילוק אמורים להשפיע גם על A. עכשיו, לעתים זה מתכזז, למשל B קטן ו-X גדל, לפעמים זה מתכזז וזה נראה ש-A כאילו לא משתנה. המלצה חמה, כל פעם שאתם רואים נתקלים בשאלה, עכשיו עברו לחודשים, לשנים, עברנו לדולרים, אתם מזהים שזו טרנספורמציה ליניארית, לחשב משוואה חדשה. זה היה הקשר בין הכמותיים. והקשר האחרון, הסוג השלישי של קשר, קשר בין שני איכותיים. כאן היה לכם יחסית כבר יותר קל. הייתה לכם טבלה, חישבתם בטבלה. כן. נכון. לא, ממש לא. ממש לא. נשאלתי פה שאלה, חבר'ה, וזה הזמן. ממש, ממש לא לחשב. כל הרעיון של טרנספורמציה ליניארית, שאם אתה עורך את כל החישוב מחדש, ירדו לך נקודות, כי אתה לא השתמשת בכללים. כי גם, ממש לא. ממש לא. אתה בסך הכל מסתכל על הסטיות תקן ועל הממוצעים, ואתה, נניח שזה היה בשקלים, השכר היה בשקלים ועברת לדולרים. איך אני עוברת משקלים לדולרים? חילוק. חבר'ה, מה לעשות? חילוק, לא יעזור. ובוא נהיה אופטימיים. חלוקה ב-4, אני לא מתחילה לחשב את כל התצפיות. אני יודעת איך זה משפיע על מדדי מרכז, אז אני כבר לוקחת את המדד המרכז שנמצא בו בנוסחה. אוקיי? עכשיו, סטיית תקן של Y, כי אנחנו מדברים על השכר זה Y. אתה גם כאן מחלק רק ב-4, כי אתה יודע שזה השינוי. אז ממש לא לעשות את כל השינוי מחדש. הנה לך תוצאה, והנה פה תהיה תוצאה, ונגמר הסיפור. אם משנים המדד... כאן זה מתכזז במקרה, וזה לא קשור. אני לא מתחילה את כל הטבלה עם כל הערכים, כל ה-X'ים לחלק, ממש לא. מה? ה-R נשאר, נכון, אבל היתר לא. בסדר? כי יש לנו פה את X-גג ו-Y-גג וסטיות התקן. אמור, אמרתי, אבל רק לעתים מבחינה מתמטית הדברים מתכזזים. כי פה B יגדל לי ופה הוא לא, בעצם לא. פה דווקא זה, פה זה לא רלוונטי, פה זה ישתנה. כן? כי פה השינוי יש על Y ופה השינוי על B. כן? אבל לעתים כשהשינוי הוא על X, אז ה-B משתנה. כן, אז זה מתכזז. אבל תעשי חישוב ליתר ביטחון. בסדר? לא, רק בהתאם לשינוי. רק בהתאם לשינוי. אם השינוי הוא רק על Y, תעשי רק את Y. אם השינוי על X, רק את X. בהתאם למה שרלוונטי. אוקיי, חברים, יש שאלות על זה? לא. הקשר השלישי, אנחנו מתקרבים לסוף הסקירה שלנו. תראו כמה עברתם, אה? נראה טוב, לא? תחשבו, כמה עברתם? כבר לא מחכה הרבה. הקשר השלישי היה הקשר בין שני משתנים איכותיים.
את זה עשיתם בטבלה. אוקיי, חישבתם אחוזים, כאשר הכלל, יש פה שני כללים שאתם צריכים לזכור. יש בקשר בין שני משתנים איכותיים, יש שני דברים מרכזיים שאתם צריכים לזכור. אחד, שאני בטוחה שזה כבר קטן עליכם, שהמשתנה הבלתי תלוי הוא זה שיש לקבוצות שלו את המאה אחוז. אם זה בעמודות, אז המאה אחוז יהיו בעמודות, אם זה בשורות, המאה אחוז יהיו בשורות, ואז אתם משווים האם יש התפלגות שונה של התלוי ברמות השונות של הבלתי תלוי. אוקיי? הרעיון הוא שאנחנו מחשבים, שוב, זה נורא כללי. נניח שיש פה מגדר, נשים, גברים, ומעשן, לא מעשן. משתנה התלוי שלי מגדר, מסכימים איתי? אני לא משפיעה על המגדר, אבל האם המגדר משפיע על האישון? הרעיון הוא שאני מחשבת 100% אצל הבלתי תלוי, אצל נשים וגברים, ואז אני בודקת האם יש לי נניח 60% נשים, 40%, 60%, 40%. יש קשר? ברור שזה בדיוק מגמה הפוכה. אם תגידי לי, אם את אישה, הסיכוי יותר גבוה שתעשני. סליחה עם כל הנשים, כן? ואם אתה גבר, יש סיכוי גבוה יותר שאתה לא תעשן. יכול להיות שזה הפוך, הסיטואציה הזאת, זה לא משנה. אם זה היה בדיוק זהה, 60, 60, 40, 40, אין קשר, לא משנה אם אתה גבר ואישה, או אותו אחוז מעשן. אז הכלל הראשון זה שאתם בעצם צריכים לחשב 100% בבלתי תלוי. דרך אחרת שלכם הייתה לבדוק את רק דקה, מה? עשיתי את ההשפעה, מי משפיע על מי? הבלתי תלוי תמיד משפיע על התלוי, נכון? זה הכיוון ההשפעה. מכאן עברתם לדבר על ההסתברות שאני אזכיר ממש בקצרה, כי זה מחכה למרתון הבא. סיימנו קשרים במשתנים ואחרי זה ישר עברתם להסתברות, נכון? בהסתברות יש לכם שני דברים חשובים שצריך לזכור אותם. לא, אני רק מזכירה את זה. בהסתברות יש לכם איחוד מאורעות. כשאתם מדברים על הסתברות, יש לכם שני מצבים שאתם צריכים להפריד ביניהם. יש לכם איחוד מאורעות, כאשר איחוד מאורעות זה אומר או. וכשזה אומר או, אני בעצם נותנת יותר אפשרויות, אני נותנת יותר סיכוי. זאת אומרת שאנחנו עוסקים פה בחיבור בין הסתברויות. וכאן אתם אמורים להפריד בין שני מצבים. מאורעות זרים ומאורעות לא זרים. על האיחוד אני מדברת, כן. אני לא רושמת את זה כי זה שוב חלק מהמרתון הבא, אני מבינה שאתם חמים על זה עכשיו. אז כשמדובר באיחוד בין מאורעות, שוב, אנחנו עוסקים בחיבור, וכאן אנחנו צריכים להבחין בין שני מצבים. חבר'ה, מאורעות זרים זה אומר שאין ביניהם שום קשר. אם אתם מסתכלים על הר פירסון, לא קיים. שני המאורעות יושבים כל אחד באיזושהי טריטוריה אחרת. ואז שהמאורעות הם זרים, ההסתברות שאתם מחשבים זה חיבור פשוט של שתי הסתברויות. או שלוש, או כן הלאה, כמה שיש. מאורעות לא זרים, מאורעות זרים, את עושה חיבור פשוט. מאורעות לא זרים, אנחנו מורידים פעם אחת את החלק המשותף, שזה בעצם החיתוך, נכון? נכון, PA חיתוך B, בדיוק. מורידים פעם אחת את החיתוך, את החלק המשותף ביניהם, כי הוא מופיע בשניהם. במאורעות, כן, אין שום בעיה. אין שום בעיה. אז אוקיי. יש לנו פה P של A, איחוד B. זה איחוד מאורעות. ויש לנו שני מצבים, מאורעות זרים ומאורעות לא זרים. כאשר המאורעות זרים, P של A ועוד P של B. האיחוד ביניהם זה חיבור פשוט של ההסתברויות.
כן. יו כזה זה כוס, זה מכיל, נכון? אתה יכול רק למזוג לתוכו, זה מכיל, זה גדל. אוקיי? אז כך תזכור את זה. לעומת זאת, ההפוך זה החיתוך, אתה חותר. כאשר הם לא זרים, פי של A ועוד פי של B פחות פעם אחת החיתוך. כן. מה שהם צריכים לתת לך, צריך לתת לך את החלק המשותף, או להגיד שהם לא זרים, כמו בשאלה 7, אמרו לכם, סליחה, זה היה התלות. צריך לתת לך משהו כדי שתדע. אתה לא יכול לפתור, צריך לדעת מה קורה שם. בשאלות בדרך כלל אומרים לך, נניח, יש כאלה שקורא עיתון ערב, יש כאלה שקורא עיתון בוקר, יש כאלה שהם קוראים גם וגם. אוקיי? אז אתה יודע שמראות הללו הם לא זרים, כי יש לך את הקבוצה שהיא גם וגם. בסדר? אז בואו נדבר עליה אחר כך אולי בהפסקה. טוב, אז זה במצב שהם לא זרים. חבר'ה, אני אסיים רק את החיתוך. סיימנו לסרוק את החומר, נעשה הפסקה של רבע שעה ואז נפתור שאלות. בחיתוך מאורעות, P של A חיתוך B, אוקיי, יש לנו שני מצבים גם. מצב אחד שנקרא עם החזרה, כאשר אני מחזירה כל הזמן. מצב הזה אומר תלות או חוסר תלות? למה חוסר תלות? כי בעצם ההסתברות חוזרת להיות כל הזמן אותה הסתברות, כי אני חוזרת כל הזמן למרחב המדגם שלי. נכון. אז אם החזרה, חוסר תלות. הנוסחאות של חוסר תלות, אם כבר אנחנו מדברים על זה, הנוסחאות של חוסר תלות, יש לכם כאן שתי נוסחאות. אתם יכולים להשתמש בכל אחת מהן לפי מה שנוח לכם. אחת מהן אומרת שהחיתוך שווה בדיוק למכפלה, אוקיי? כשזה שווה בדיוק, המאורעות לא תלויים. כשזה לא שווה, זה יכול להיות על הקוץ של 0.0 משהו. לא שווה, המאורעות תלויים. הנוסחה השנייה אומרת, אוקיי, שאלה טובה. אני תכף ישיב לשאלה הזאת. אם הם זרים, הם בהכרח תלויים, זה הדבר היחיד שנכון, אני אסביר את זה. שנייה, חבר'ה, בואו תנו לי. גררתם אותי להסתברות, אז בואו נהיה שם רגע. מה שזה אומר, זאת ההסתברות המותנה. זה אומר שאם המידע על A לא משנה לי, לא מוסיף לי שום דבר, זה שווה בדיוק ל-B, זה אומר שאין פה תלות. המידע הזה לא שינה שום דבר. כאשר המידע שיש לך לא שינה שום דבר מבחינת ההסתברות ל-B, זה אומר שאין פה תלות. בסדר? המידע הזה לא שינה שום דבר. אם אני אומרת לכם שיש איזשהו E, ב-E הזה יש 100 איש. בסדר? אנחנו כבר בהסתברות עכשיו, גררתם אותי. ב-E הזה יש 100 איש. יש לי 50% גברים, 50% נשים. אוקיי? מה ההסתברות לקבל אישה? 50%, גבר, 50%. עכשיו המידע שאני נותנת, כל הנשים מעשנות, בוא נעשה הפוך, מקודם התנקמנו בנשים. כל הגברים מעשנים, אף אישה לא מעשנת. דגמתי אישה. מה ההסתברות שהיא מעשנת? אפס. האם המידע הזה שינה את ההסתברות לאישון? לא. אם אני לוקחת אדם באופן אקראי, מקרי, לוקחת אדם, מה ההסתברות שהוא מעשן? חצי. כי או שהוא גבר, או שהוא מעשן, או שהוא לא מעשן. אבל אם אני אומרת לכם שהוא אישה, אז זה אפס. אם זה גבר, 100%. המידע שנתתי שינה את ההסתברות לאישון, משנה מאורעות תלויים. אבל אם בקרב נשים היה לי 25% מעשנים או לא מעשנות, 50% מעשנות, לא מעשנות, וגברים 50% מעשנים או לא מעשנים, אז תגידו לי, מה ההסתברות לגבר? 50%. מה ההסתברות לאישון?
50%. אם אני יודעת שהוא גבר, מה ההסתברות שהוא מעשן? 50%. זאת אומרת שפה האחוז לא השתנה, משמע המידע שקיבלתם, אם זה גבר או אישה, לא שינה שום דבר, אין תלות בין המאורעות. אוקיי? זה מה שאמרנו בעצם פה. האם זה ברור? אוקיי. אלה שתי הנוסחאות להוכחת חוסר תלות, וכמובן שבמקרה השני זה ללא החזרה, שזה כמובן תלות, וכאן נכנסת הנוסחה של ההסתברות המותנה. עכשיו, מישהו שאל אותי משהו ואמרתי שאני אענה, ואני לא זוכרת מה הייתה השאלה. רק דקה. אוקיי, יופי, בסדר. אוקיי. רק רגע. רק הנוסחה של החיתוך A חיתוך B חלקי ההסתברות של הידוע, זאת ההסתברות המותנה, כשאתם בעצם יודעים שזה תלות. ברירת המחדל שלכם שיש תלות. אתם משתמשים בנוסחה ואז אתם מגלים אם יש או אין תלות. ברירת המחדל היא יש תלות, אם לא אומרים לכם אחרת. אוקיי, שאלתם שאלה מצוינת, מה ההבדל? איך אני בודקת אם מאורעות הם זרים או לא זרים? הבדיקה שלי, בדיקה לזרות, זה האם P של A חיתוך B גדול מאפס. אם ההסתברות לחיתוך גדולה מאפס, משמע יש משהו משותף. המאורעות הללו לא זרים. אוקיי? זה לא זרים. אם הם שווים לאפס, המאורעות זרים. אין ביניהם שום דבר משותף. בדיקת התלות היא אחת משתי הנוסחאות. תשימו לב שאם החיתוך שלי פה שווה אפס, האם השוויון הזה יכול להתקיים בכלל? בהנחה ש-A ו-B גדולים מ-0, אוקיי? עכשיו, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לדעת זה שאם המאורעות זרים, אם אני אומרת לכם שמאורעות זרים, שהחיתוך שלהם הוא 0, מה זה אומר? הם בהכרח תלויים. נכון. אם הם תלויים, הם יכולים להיות זרים, הם יכולים להיות לא זרים, צריך לבדוק את זה. הדרך היחידה, הדבר היחיד שהוא בוודאות, זה כשהם זרים, הם תלויים. זה בניגוד להיגיון, אבל זה מה שזה אומר. כשהם זרים, אני יודעת שאם קרה אחד, בהכרח השני לא קרה. אם הם תלויים, את צריכה לבדוק את הזרות בנפרד. הם יכולים להיות זרים או לא זרים. מה? שמורות זרים זה אומר שאם אני יודעת שקרה משהו, אז בהכרח המשהו שני לא קרה, נכון? אם את אישה, את בכך לא גבר. אני יודעת משהו עליך, אז בכך הדבר השני לא קיים. אז יש, זה הקשר. כי אני יודעת, נכון? לא, זה שלילי. אם הם לא זרים, הם יכולים להיות תלויים או בלתי תלויים. זה לא קשור. הם לא זרים. אם הם תלויים, הם יכולים להיות או זרים או לא זרים. חוקר בדק את המצב המשפחתי ואת הוותק במקום העבודה. זאת אומרת, יש לנו כבר שני משתנים, אז אנחנו מוכנים לזה שבאיזשהו שלב יבקשו מאיתנו מה? מצב משפחתי, איזה משתנה זה? איכותי. וותק. כמותי, מן הסתם, מחכה לנו באיזשהו מקום, תשוו את ההבדלים, אוקיי? תכף נראה בין מה למה. עברו 50 עובדים במפעל מסוים. החוקר הציג את התפלגות הוותק בעבודה לחוד עבור הלא נשואים ולחוד עבור העובדים הנשואים. זאת אומרת, יש לי נשואים, לא נשואים, שמי דיכוטומי וותק, וכרגע יש לנו את הלא נשואים. חבר'ה, אני מתנצלת, אני לא יודעת להוריד את הטבלה, אני סובלת כמוכם כי אני לא יכולה לרשום שום דבר מן הסתם בטבלה הזאת, אוקיי? אוקיי, כאב ראש. אז עוד פעם כאב ראש, אתם רוצים לעלות למעלה? כן. טוב. ואלה הנשואים, בואו נראה את השאלות שיש לנו. חשב את שלושת מדדי המרכז, שכיח חציון ממוצע עבור העובדים הלא נשואים. זאת אומרת, בטבלה הראשונה אנחנו מתבקשים לחשב את שלושת המדדים. בואו נרשום את הלא נשואים. שכיח. מהו השכיח? 96. 96, נכון? לא בעיה למצוא אותו.
שכיח הוותק פה הוא 96, החציון הוא גם, נכון, חציון, גם 96, את הממוצע צריך לחשב כי זה לא נראה סימטרי סביבו, נכון? השכיחות לא נראית סימטרי סביב הממוצע, אז צריך לחשב אותו. איך אנחנו מחשבים את הממוצע? סכום של כל הערכים כפול השכיחות, כפול השכיחות של כל ערך, חלקי N. אני ארשום, ואתם יכולים גם במבחן לרשום בצורה כזאת, אני ארשום את האיבר הראשון, איבר אחרון, סקט, בסדר? בהנחה שהכל מובן, כדי שנספיק כמה שיותר, חבל על החלק הטכני. בצורך העניין, רק אני צריך את הפתרון. את שלושת מדדי מרכז, שכיח, חציון ממוצע. אוקיי. מה הייתם רושמים פה? האיבר הראשון שלי, 94 כפול, האמת היא גם אני, זה פה, 94 כפול 1 ועוד, בואו נסגור עם האחרון, 98 כפול 7 לחלק ל-25 איש, נכון? אם אני עושה את זה מותר לך גם, מה את אומרת? יאללה, זרמנו. יופי. אז הממוצע הוא 96.56. הממוצע 96.56. מהשוואה של שלושת המדדים הללו, מה הייתם אומרים? חצית. נטייה, נכון. סימטרית עם נטייה קלה? קלה? ימינה. נכון. אוקיי. סימטרית. חד-סית. שימו לב, הנטייה של אנשים זה לכתוב סימטרית. עכשיו, סימטרית זה לא מספיק, כי יש לנו סימטרית אחידה, ויש לנו סימטרית דו-סית, ויש לנו סימטרית חד-סית. צריך להוסיף לזה את החד-סית עם נטייה קלה ימינה, משום שהממוצע גדול מעט מהחציון. במקרה הזה גם מי שכותב סימטרית חצית וגם מי שכותב עם נטייה קלה ימינה, תופס, אוקיי? טוב, אנחנו קצת נתזז פה, בית. אז אוקיי, הנה עשינו את בית, נכון? בית, אז אפשר להגיד שכבר פתרנו גם את בית. עכשיו אנחנו עוברים לעובדים הנשואים, השלם את ארבעת הערכים החסרים בטבלת הנתונים לגבי העובדים הנשואים. עשיתם משהו כזה גם בתרגול הפרונטלי, יש לכם פה A, B ו-C ב-95 ויש פה את D. אז דבר ראשון להשלים את A. דבר ראשון להשלים את A. כן, יש לי פה שכיחות אחת שחסרה, זה לא בעיה כי... קיבלתי את ההצעה שלך ברצון רב. נכון. אתה מוזמן להציע כל פעם. אוקיי. אז A 25 פחות כל השאר, A נדמה לי שווה 3. אוקיי? אוקיי. אז אנחנו בג' אם אנחנו מפחיתים, ה-A יוצא 3. B, מה לגבי B? לגבי B, יש לכם כמה אופציות. מה האופציות שלכם? יש שתי אופציות. או לקחת 3 חלקי 25 כפול 100%, נכון? זה אחד, שזה יוצא, חבר'ה, שזה יוצא 12%. או, מה עוד אופציה? 100%. פה, בשכיחות היחסית המצטברת. הרי הגעתי, איך הגעתי פה ל-20%? משמע, ל-8% האלה הצטברו 12%, אני יכולה לדעת את זה. אוקיי? זאת אומרת, ל-B יש לי שתי אפשרויות. היות ומצאתי את השכיחות בקבוצה הזאת, אני צריכה את האחוז, השכיחות היחסית מתוך השלם. נכון? Fx חלקי N פחות 100. או הפער ב... פה, הפער בשכיחות היחסית המצטברת. אז בעצם C שווה לו. למה C שווה? כי אין מיסינג. אין
ברגע שאין מיסינג, האחוז התקף זה בדיוק האחוז הרגיל, כי אין לי מה להפחית מבחינת נפל. למה שווה D? נכון, 72 אחוז. מה? ברגע שאין לי מיסינג, אז אני מחשבת תמיד את השכיחות מתוך הסך הכל שלי. ברגע שיש לי מיסינג, אני צריכה לחשב רק מאלה שענו לי. וכאן כולם ענו. אוקיי, אז D זה 48 ו-24, D יוצא 72 אחוז. זה B וזה שווה גם ל-C. זאת שאלת מתנה. שוב. כן. כן? נכון? גם. נכון. עוד דרך. ד' סליחה? את ה-D? את ה-D? מצא, אני הוספתי לו את ה-24 אחוז. בסדר? שנמצאים פה. טוב. יש לכם את המעון העשירי. מה זה המעון העשירי? נכון. 10 אחוז רוצים, 40 אחוז ו... ריבון עליון, 75 אחוז, אוקיי. מה זה 10 אחוז? 95. דלת. באחוז המצטבר הראשון, הראשון שעבר את ה-10 אחוז פה זה ה-20, כלומר, המאון העשירי, מאון 10 אחוז, זה ה-95. מאון 40? 96, מסכימים? כן. ומאון 75? 98. 98. מצוין. אוקיי. שאלה מבחן. ככה התחילה. הבחינה התחילה ככה, מתפתחת. זה לא תמיד, שאלת השכיחויות לא תמיד ראשונה, אבל פה סידרנו אותה שיהיה. מה? על מה? להסביר על ד'? מה לא ברור? המעונים, את מחפשת באחוז המצטבר. הראשון שהגיע לאחוז הזה ועבר אותו, שם בעצם נמצא המעון שאת מחפשת. למה? כי בעצם כמה אנשים קיבלו 95? 109 אחוז עד 20 אחוז, נכון? זאת אומרת שעשרה אחוז נמצא שם. Okay, זה הערך שנמצא שם. אוקיי, okay, חשב את התחום, התחום הבין רבעוני וסטיית תקן עבור כל העובדים במפעל. זאת אומרת, עכשיו אנחנו צריכים בעצם ליצור טבלה שבה יש לנו, נכון, טבלה מאוחדת. עכשיו, היות זה קצת קשה לראות את זה, אנחנו נעשה את זה, אני אתן לכם אותה. אבל כמובן, מה שאתם עושים זה סוכמים את השכיחויות. אז הטבלה המאוחדת היא... ברור לכולם מה אני עושה? ביקשו את הטבר ואת התחום וסטיית תקן של כל העובדים. אז אני צריכה לחבר את הנשואים והלא נשואים. אז יש לנו פה את ה-94, 95, 96, 97. ו-98. השכיחות, שכיחות זה 3, 6, 16, 11, 14, N שווה 50. אחוזים. שכיחות יחסית 6%. שוב, זה נראה ברור, נכון? ש3 מתוך 50. בסדר, זה ברור. אנחנו מחברים, ביקשו לך את כל העובדים במפעל. יש לנו 25 נשואים ו-25 לא נשואים. יש לי ב-90 ולא נשואים, יש לי 1.94.
ובנשואים יש לי שניים, זה הופך את זה לשלושה אנשים. ברור? אוקיי. טוב. אז יש לנו פה 6%, 12%, 32%, 22%, 28%, 100%, והמצטבר 6%, 20%, 52%, 74%, ואחרון 100%. 70... מה לא יצא פה נכון? סליחה, טעיתי. 18%, 50% ו-72%. בסדר? אוקיי. טווח. כל העובדים. נשואים פלוס לא נשואים. מה הטווח? נכון, 98 פחות 94, הטווח הוא 4, זה אותו טווח כמו בכל אחת מהקבוצות. תבר. בסדר? תחום הבין רבעוני. 96, 97. נכון. אוקיי? Q3 שווה ל-98, רואים למה? 75 נמצא פה, אוקיי? וה-25 נמצא פה, כי לפניו זה 18. אוקיי, אז Q3 פחות Q1 שווה ל-98 פחות 96 שווה ל-2. זה אומר ש-50% התצפיות שבאמצע פרוסים על פני שני חודשי ותק בעצם. סטיית התקן, שוב, אנחנו נרשום רק את הראשון, את האחרון. אני אתן לכם את הממוצע לצורך הסיפור הזה. כן, שאלה אחת מתוך 4 או 5, כן? השאלות היותר קלות, זה בדרך כלל זה השאלות הללו. אוקיי. שלוש שעות. אוקיי, חבר'ה, מה אני רושמת פה? אגב, הממוצע לצורך החישוב יוצא 96. מה אני רושמת? כן, לא, ערכים, אני רוצה ערכים כבר. 64 + 96 = 3, נכון? אוקיי? יש לי 3 כאלה. יש לי 3 אנשים שזה הפער שלהם. חבר'ה, כשאני הסברתי הייתם ככה יותר רגועים כזה. חבר'ה, זו הנוסחה של השונות, אוקיי? השכיחות רשומה בלוח, והעמודה של השכיחות. למה זה ברח? הנה, יו. חבר'ה, הנה השכיחות שלי פה. יש לכם פה את הערך, יש לי את הממוצע, והנה השכיחות, יש לי 3 אנשים כאלה. כלומר, הסטייה הזאת, הפער הזה רלוונטי ל3. אז במקום לעשות את זה ועוד את זה ועוד את זה 3 פעמים, אתם פשוט כופלים ב3. ואחרון, נכון, ואחרון, בואו נסגור עם האחרון. ה-98 פחות, שוב, הממוצע. כפול? 14, כל זה לחלק ל 49. אוקיי, סטיית התקן יוצאת 1 נקודה, בוא נגיד ככה, זה שורש של 1.4, 4.3,
1.43, אז תהיה תקן יוצאת 1.19. מה זה אומר? נכון. אם בממוצע, הוותק של כלל העובדים, חבר'ה, החלק הטכני, אני מסכימה אתכם, הוא טכני, היותר חשוב להבין מה יצא לנו פה. אם בממוצע העובדים עובדים פה 96 חודשים, הסטייה הממוצעת מהממוצע, זאת אומרת, יש כאלה שעובדים יותר, יש כאלה שעובדים פחות, הסטייה הממוצעת היא חודש. זאת אומרת, אתם יכולים לאמץ את הכתיבה הזאת, פלוס מינוס 1.19, זה בדיוק המשמעות של סטיית תקן. אם אני אלך למפעל אחר, ואני אראה שיש לי בדיוק את אותה ממוצע, אבל הסטייה תהיה 10 חודשים, מה אני אגיד? כלומר, מה אני יכולה להגיד עליהם? ששם זה יותר? יותר מפוזר, זה רחוק מדי ממוצע, הרבה יותר מפוזר. יש לי שם אנשים בעלי ותק שמאוד שונים זה מזה. ואם זה בצבא, זה מאוד חשוב, שומר יותר או שומר פחות, נכון? סליחה? ממש לא, לא רלוונטי בכלל. זה סטיית תקן של משתנה אחד בלבד, לא קשור ל-R בכלל. חילקנו. אין מינוס אחד, זה של כלל העובדים, זה הטבלה היא של כל העובדים. טוב, כן. כן, ה-X שלי זה המשתנה. וזאת הסטיית תקן, כל המדדים הם ב-X. כולם מתייחסים לוותק. טוב, עברנו לפירסון. סליחה, רציתי לעבור מהר. סליחה? החוקר חזר ובדק את כל העובדים לאחר שנה. כמה חודשים עברו? 12. האם וכיצד היו משתנות תשובותיך לסעיף ה'? לחשוב. לא, יפה. יפה מאוד. יש פה חיסור בקבוע, חיסור של 12. נכון? החוקר חזק, אוקיי, רגע, לסעיף ה, בסדר? נכון, הוספה, סליחה. הוספה, זה לא משנה, נכון. מבחינת הפיזור ביניהם לא קרה כלום. מי שהיה בוותק נמוך נשאר נמוך, מי שהיה בוותק גבוה נשאר גבוה. אז מבחינה זאת, בוו לא משתנה שום דבר. כן, כן, מה? כן. כל המשתנה שלנו זה חודשים. אז גם הסטייה היא בחודשים, זה המשתנה שלנו. טוב, אפשר לעבור לשאלה שנייה? כן. מדדי הפיזור לא מושפעים מהוספה והחסרה של קבוע. ההתפלגות פשוט תזוז כולה ימינה, נכון? מי שהיה 94, 95, מי שהיה 95, 96. סליחה, לא, הוספה של 12. בסדר. שאלה 2, אוקיי. יש לכם פה שני משתנים. להלן נתונים על גובה X ומשקל Y. כאן אומרים לכם במפורש מהבלתי תלוי והתלוי. זאת אומרת, האם הגובה משפיע על המשקל של 12 ילדים. וכאן יש לכם למעלה נתונים. סיגמה של YI פחות Y בריבוע שווה ל-339.667. מה זה? זה מישהו אמר משהו, שמעתי. מישהו אמר משהו לשונות? האם זו השונות של Y? בדרך ל... בדרך, נכון? תסתכלו על הנוסחה של השונות. הנוסחה של השונות זה הסכום כל הריבועים. חסר לנו כאן לחלק ל-N1 כדי למצוא את השונות ולהוציא שורש כדי למצוא את סטיית התקן. אוקיי? זה כולל את השכיחות, בטח, ברור, ודאי. אם יש, זה כולל, בדיוק. זה הסכימה של הכל. מה זה המונה של השונות? תגדירו לי את המונה של השונות במילים, לא במספרים. סכום כל המרחקים בריבוע, נכון? אז ברגע שנותנים לכם את סכום כל המרחקים בריבוע, זה אומר שאם היה בשכיחות, זה היה נמצא שם. ואם אין, אז זה לא, זה לא משנה, השכיחות היא אחת.
זה המונה של השונות. עכשיו, גם אין לכם את כל התצפיות, אז אתם גם לא יכולים לחפש פה את ה... כן? לא לחפש מה שלא צריך. הקלו עליכם, לכו עם זה. אז השונות של Y, אם כך, זה ה-339, נכון? נקודה 667, לחלק ל... 11, נכון, אפשר לרשום N12, אז זה 11. זה יוצא... זה יוצא... שנייה, רק שנייה. יש לכם עוד רמז אגב, חבר'ה, מה זה הקוב של... מה זה קוב Y עם Y? אם תוציאו שורש לקוברנט של Y עם Y, קודם כל, מה זה הקוברנט של Y עם Y? הקוברנט של Y עם Y, אתם למדתם את זה? לא. לא למדתם על קוברנט? אבל זה נמצא בחוברת שלכם. לא, ממש לא. טוב, זה נלקח מהרעיון של הקוברנט של X עם Y. בסדר? אז בואו נרשום רגע קוברנט X עם Y, נזכר מה יש שם. יש שם את הסכימה של מה? של המרחקים של X מהממוצע כפול המרחקים של Y מהממוצע, נכון? חלקי N מינוס 1. מסכימים איתי? זה הקוברנט של X עם Y. עכשיו, אם יש לי קוברנט של X עם X, אני מתחילה עם מה שאני יודעת. קודם כל יש לי שם X. המכפלה של המרחקים של X מהממוצע. אבל גם פה רשום לי X. משמע, במקום ה-Y הזה, מה אני ארשום? עוד פעם X, כפול XI מינוס X גג, לחלק ל-N מינוס 1. מה זה הביטוי הזה, XI מינוס X גג, כפול אותו דבר? זה בריבוע. זה בעצם סיגמה של XI מינוס X גג בריבוע, חלקי N מינוס 1. מה זה בעצם? השונות, בדיוק. זאת אומרת שהקוברנט של X עם X זה בעצם השונות של X. אז עכשיו אותו דבר קוברנט של Y עם Y. אז יש לכם פה שתי דרכים. או שאתם רוצים שזה יותר קל, להוציא שורש לקוברנט, אתם מגיעים לסטיית תקן. או שזה טיפה יותר ארוך, מחלקים פה ב-N מינוס 1 ואז מוציאים שורש. כן, בדיוק. היו מאוד לארג'ים פה ונתנו לכם את הכל. אז הסטייה התקן של X, בואו נראה איפה היינו כדי שנהיה פה עקבים. מכאן, הסטייה התקן של X זה השורש של מה שרשום פה. אז זה שורש של 30.879, משמע 8.919. 8.919, אוקיי? לא, זה סטיית תקן. לא צריך את הריבוע, כי אנחנו הולכים לחשב את R. על אותו משקל, הסטיית תקן של Y. זה בעצם שורש של הקוברנט של Y עם Y. לבריאות. זה שורש של 79. מתאם, אנחנו יכולים לחשב את המתאם עוד מעט. יש לך X ו-Y, שניהם כמותיים, זה הולך להיות המתאם. יש לך קוברנט של X עם Y, כל הרמזים. זה מגעגע כמו ברווז, זה נראה כמו ברווז. זה ברווז? כן? טוב. אז... רגע, רק אני ארשום... 35.55. אבל למה 30, באמת? אז משהו לא בסדר. כי פה הנתון שלהם נתון בטבלה, אז מה לא בסדר? טוב, נזרום עם מה שאתם אומרים. נעשה, אז עכשיו אני צריכה אותך. מי שתיקן, יאללה. 5.556. זהו, עכשיו אתה סגור על זה. כמה? 5.556. בסדר, אני צריכה לתקן את הקובץ, יהיה גם בהמשך. סטיית תקן של Y, נלך לפי הסיפור הזה. אם כך, התחלת, אתה זהו. המתחיל מצווה, מסיים אותה, אין.
אבל אתה צודק, כל הכבוד לתשומת לב. כן. זה היה 80? 8.91. אוקיי. אם אנחנו רוצים קצת 9 ל-9, 2, 92, לא נורא. לפעמים זה קצת מעוות. רצוי לדייק שתי ספרות אחרי הנקודה. רצוי. בסדר? אז תעגל. כן, אפשר, אפשר. כן, אין שום בעיה. מה? כן. בהנחה שמשהו מהנתונים נכון, כן? יש פה איזושהי טעות, אני צריכה לחפש אותה. יש פה, לאור מה שקרה פה, יש פה טעות. אוקיי. ואתם רואים שיש לכם למטה את הסיגמה של מכפלת הסטיות. רואים 475? זה המונה של הקוברנס. נכון? יש לנו גם את הקוברנס הזה? לא. כמו כן ידוע, כי מבין 12 הילדים, יש 5 בנות שמשקלן הממוצע הוא 54.4 וגובהן הממוצע 160 סנטימטר והבנים 7 שמשקלם 55.7 קילוגרם וגובה 155.7. אוקיי, א', מה יהיה ערכה של השונות המשותפת בין הגובה והמשקל של כלל הילדים? כלומר, מה זה השונות המשותפת? קובריאנס, נכון. בעצם שואלים אתכם על הקובריאנס. אז מה יש לי על הקובריאנס? יש לי את המונה, נכון? 475 חלקי 11, נכון? M מינוס 1. שוב, בהנחה שאין טעות, כן, אני כבר קצת חוששת. התוצאה היא 43.18. יש, אלוף. 43.18. אוקיי, זה א', ב', א', אחד זה היה. שתיים, מה ערכו של מקדם המתאם? מפתיע אותנו שיש לנו את זה, נכון? של הבנים והבנות יחד, מה עכשיו? 43. נכון, RP, קובריאנס של XY. חלקי סטיית תקן של X כפול סטיית תקן של Y. אז יש לנו את המונה 43.18. אני באלף 2. ביקשו ממני את מקדם המתאם את R. אוקיי? חלקי סטיות התקן, אז עכשיו אני מסתמכת עליכם. 5.56 כפול 8.91? מה לא ברור? מציבים את הסטיות תקן? כמה יצא לנו? אז זה בסדר. 0.872, נראה לי שזה בסדר, אז אנחנו כן נוכל להמשיך עם הפתרון הזה. מה זה אומר? מה? חזק? מה זה אומר? ככל ש... הולכת להיות לא רע. ככל שהוא... נכון, נכון. ככל שהגובה עולה, גם משקל עולה. בהכרח? לא, כי זה לא מושלם. זה לא מושלם. יש כאלה שזה לא עובד אצלם, נכון? זה לא מושלם. אבל בסך הכל זאת המגמה, שזה גם לא מגמה שמפתיעה. קשר חיובי? חזק. בעל עוצמה חזקה. ככל שהוא גבוה יותר, הוא שוקל יותר. היא או הוא, זה לא משנה, בגדול, זאת אומרת. ב', זה מה שעשינו הסבר, נכון? את משמעות ערכו של המקדם איתם. ג', בני עבור כלל הילדים. את משמעות, סליחה, את קו הרגרסיה לניבוי המשקל על פי הגובה. מה צריכים? נכון, זה המשוואה, נכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים כרגע עכשיו לבנות את A ו-B. אוקיי.
V שווה ל-R כפול סטיית תקן של Y חלקי סטיית תקן של X, A שווה לממוצע של Y כפול VX גג. אפשר לחשב את B? כן. כן. סליחה? זה בשביל ג' ב' אמרנו, הסבר, הסברנו. עכשיו מבקשים מכם את קו הניבוי, זה בדיוק קו... שבע שתיים, מה הייתה סטיית תקן של Y? 8.91 חלקי 5.556. עכשיו אני מקווה שזה נשאר בסדר. 0.54, כן? 1.3 9.8 מה היית עושה פה? אפשר כמעט 4, נכון? אוקיי, נשאיר את זה 9.8. בסדר? ואז שוב תהיה מוכן. בסדר. חבר'ה, מה עם הממוצע? יופי, יופי. זאת אומרת, לא נתנו לכם את הממוצע של הבנים ושל הבנות, סליחה, של כל החבר'ה האלה, הבנים והבנות יחד? אז זהו. מה עושים פה? נכון, זה הממוצע. אוקיי. זה הממוצע המשוקלל. אם היו לי 5 בנים ו5 בנות, הייתי עושה זה ועוד זה לחלק ל2. ברגע שיש לי N'ים שונים פה, גודל שונה, חייבים לעשות ממוצע משוקלל. גם ל-X וגם ל-Y. אז הממוצע המשוקלל של X, יש לנו פה את הנתונים? כן. אוקיי, אז בואו תקריאו לי. בואו נתחיל עם הבנות או בנים, לא משנה. סליחה? כן, כן. זה ממוצע משוקלל. ממוצע משוקלל, כי זה כאילו ממוצע של הממוצעים. אז הממוצע של הבנות 54.4 כפול 5, ועוד 55.7 כפול 7, לחלק ל... 12. זה יוצא 55.16? יופי. 55.16. הממוצע המשוקלל זה היה הגובה, ועכשיו אנחנו צריכים משקל. נכון? תפוך? עשינו משקל? משקל. אוקיי, כמה קל לשנות על הלוח, ועכשיו מה? תקריאו לי את הנתונים כי הלכנו. 160? זה יוצא 157.492, נכון. 492. אוקיי, אז עכשיו אפשר להציב 55. איפה פה לא רשמתי? אני צריכה פה את הממוצע של Y ואני צריכה את הממוצע של X. מכיוון שהיה לי רק של ממוצע של חלק מהקבוצה, רק של הבנות, ממוצע רק של הבנים. לא היה לי את הממוצע הכללי של כל המדגם. את הסטיית תקן קיבלתי של כל המדגם. אוקיי? סטיות התקן היו של כולם יחד. רק הממוצעים
היו רק של ה... או רק של הבנים או רק של הבנות. כי פה רצו שתפעילו את הממוצע המשוקלל. הנושאים יכולים להופיע בכל מקום. זאת אומרת, אפשר בתוך שאלת המתאם לחזור איתכם לממוצע המוצעים, נניח, לסטטיסטיקה הבסיסית. בסדר? ואפשר להתחיל עם שאלה של קשר רגיל ולהגיע איתכם להסתברות. הכל אפשרי. הם הגדירו לי, וגם מבחינת ההיגיון, נכון? המשקל מגיע, הגובה משפיע על המשקל, בדרך כלל המשקל לא משפיע על גובה. אוקיי? ה-X תמיד בלתי תלוי בקשר הזה, נכון. אוקיי, אז מה אני מציבה פה? 55.16 ועוד 1.398. אנחנו צריכים אותך, כי... פה בחישובים, כן, 157.492. מה, A? איך יכול להיות? מינוס. לא. ה-Y זה 157.492. הגובה זה ה-X. זה גובה. זה גובה. זה צריך להיות שלילי. זה צריך להיות שלילי. אתם רואים כמה קל לטעות בסיפור הזה? אם אתם הופכים, אז אתם מקבלים משהו אחר לגמרי. כמה? מינוס? 165? 400? 60? 92, סליחה. מה? לא הבנתי? 0-1? טוב, לא, זה... בקטנה אתם, בקטנה, נו. בסדר, יופי. בקטנה, גם. אוקיי. משוואת הקו, אם כך. משוואת הניבוי זה מינוס 165.01 ועוד. חבר'ה, מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? נכון. אין אנשים מתחת לגובה הזה. אוקיי. זאת אומרת שגם אם לבן אדם אין משקל, אם אין לו משקל בכלל, אפס, נכון? אז כך מתרגמים. הרי זה כאילו מתחיל בצורה כזאת. הוא חותך, ה-A שלי חותך את הציר בערכים השליליים. זאת אומרת, כשהגובה שלי הוא אפס, אני במינוס משקל. זה מה שזה אומר. ועכשיו, מה המשמעות של זה? על כל תוספת של... על כל תוספת של... על כל תוספת של גובה... על כל תוספת של סנטימטר לגובה, הניבוי שלי עולה בקילו ו-300, קילו 400, נכון? על כל... זה הגובה שלי, זה גובה. וזה משקל. אני מנסה לנבא את המשקל על פי הגובה. כן. חבר'ה, זה הפירוש של A, זה הנקודה הבסיסית שהוא חותך בעצם את ציר ה-Y. תמיד מציבים פה 0. כאשר X הוא 0, זאת אומרת שכאילו אין לו גובה, זה מתחיל מאיזשהו משקל, סליחה, זה מתחיל מאיזשהו, משהו פה לא הגיוני. משהו פה לא מסתדר. מה? אוקיי, זה הגיוני, זה הגיוני. אז הוא כאילו מתחיל ממשקל של מינוס 65, כן? זה כאילו הרעיון פה. ועל כל תוספת, על כל תוספת של... יחידה לגובה, על כל התוספת של סנטימטר לגובה,
המשקל שלו יתחיל לעלות בקילו 400. עכשיו ברור לנו שהקשר נשאר חיובי כי בי חיובי. המתאם חיובי, גם השיפוע חיובי, זה יעלה. למה בקילוגרמים? כי זה בקילוגרמים, נכון? אבל זה עבודה. לא, זה משקל, זה משקל. אוקיי? לא, ה-X זה הגובה וזה השיפוע של המשקל. אז עכשיו תציבו פה את ה-151. כן, כן. זה התוספת שנותן לי המשקל. בסדר? עבור כל תוספת יחידה לגובה, זה התוספת לניבוי של המשקל. כן. אי אפשר לדעת פה, לא אמרו לי מינימום ומקסימום, אז אי אפשר לדעת. אני לא יכולה לשאול אותך פה שאלה, מה תנבאי למישהו שהוא 3 מטר, את יכולה להציב, כי אף אחד לא אמר לך שאין גובה כזה. איך את יודעת? אף אחד לא אמר. את לא יודעת, אז את יכולה להציב. אם היו אומרים לך שהמינימום של הגובה במדגם הזה, זה נניח 1.50 מטר עד 2 מטר, והמקסימום זה 2 מטר, והיו אומרים לך, מה תנבאי לאדם שהוא 2.5 מטר, את יכולה להגיד, זה לא בטווח הזה, המשוואה הזאת לא רלוונטית לו. אבל זה בסדר, זה לא יפה להגיד. אני לא יודעת, אני צריכה לבדוק את המספרים, משהו פה, לא יודעת מה קרה פה. צריך לבדוק את זה. אנחנו ניתן משהו שצריך להיות תקין, כן? בסדר? אוקיי, אז מציבים את 151, ומה יוצא הניבוי? 46.08. אבל זה כן יוצא הגיוני, 46.08. זאת אומרת, אדם שזה הגובה שלו, זה המשקל שננבא לו, זה יוצא דווקא הגיוני. מבחינה זאת זה יוצא הגיוני. בקשר חיובי זה... כן? באפס. אם אתה מציב פה אפס, זה יהיה הגובה, נכון? זה המשוואה, זה משהו מתמטי. זה משהו מתמטי ש... זה משהו מתמטי שזה קשור למשוואה. לפעמים אפשר להסביר את זה. כשמדובר נניח בהכנסה, אז אפשר להגיד שיש הוצאות, זה במינוס. פה קצת קשה להסביר את זה, למינוס הזה. זה כאילו נשמע לא הגיוני. אי אפשר לדעת, לא אמרו לי... נכון, התווה, פה, זו הנקודה שזה חותך, כן, מינוס. טוב חבר'ה, בואו נמשיך כי אנחנו לא נסיים עם זה. בואו נלך להי. ניבינו, סיימנו עם ד', כן, זה המשקל שננבא. אוקיי? היי, זאת שאלה שבעצם נכון או נכון, שיותר ברעיון של האם אתם מבינים או לא. אם השונות של המשתנה הבלתי תלוי X חיובית, ואם השונות של המשתנה התלוי Y חיובית, אז בהכרח גם השונות המשותפת שלהם חיובית. נכון, נכון. זאת אומרת, השונויות הן תמיד, תמיד חיוביות. מכיוון שזה מרחקים שמועלים בריבוע. אז זה נכון או לא נכון? זה לא נכון, אבל השונות המשותפת זה מכפלה של הסטיות, היא יכולה להיות חיובית או שלילית. אין קשר ביניהם. אבל שונות היא בריבוע, זה תמיד חיובית. אבל זה שונות. שונות של כל אחד, שונות של X ושונות של Y, זה לא כמו הקובריאנס של X עם Y. קובריאנס יכול להיות או פלוס או מינוס. השונויות הן תמיד פלוס. אוקיי? מה? השונות המשותפת זה מכפלת הסטיות. כשיש לי קשר שהוא הפוך, מכפלת הסטיות. לא. לעולם לא. כי הקובריאנס של X עם Y, זה לא מועלה בריבוע, זה הסכימה של מכפלת הסטיות של X ו-Y. אם Y הוא מינוס, אם Y יוצא לי מינוס ו-X יוצא לי פלוס, זה מינוס, נכון? אוקיי, ואם זה מינוס, אז זה פלוס, המכפלה של מינוס זה פלוס היא שלילית. זאת אומרת, בקשר יורד
הקוביינס יהיה שלילי. כמובן, כן, אני עושה אחד. היחיד שיכול להיות חיובי או שלילי זה רק הקוביינס. מה? אומרים לכם פה שלושה דברים. מדברים איתכם, אומרים לך, האם השונות של X היא חיובית? והשונות של Y היא חיובית, אז אפשר לבטל את האם הזה. להגיד, השונות של X היא לעולם חיובית. השונות של Y היא לעולם חיובית. עד כאן המשפט נכון. זה לא אומר שום דבר על השונות המשותפת. כדי לדעת את השונות המשותפת, אני צריכה לדעת את מכפלת הסטיות של כל התצפיות. זה לא מספיק לי לדעת את השונות של זה ושונות של זה. אוקיי? זה זה כפול זה. זה זה כפול זה. אבל אין פה שום דבר בריבוע. ואם זה פלוס וזה מינוס, או זה מינוס וזה פלוס, אין שום דבר שמבטל את המינוס. אלא אם כן זה השונות המשותפת. זה הקוביין. חבר'ה, שונות משותפת זה הקוביין של X עם Y. שום דבר פה לא מועלה בריבוע. הדבר היחיד שיכול להיות שונות משותפת, זה משותף למי? למי זה משותף? ל-X ו-Y. מי מחבר ביניהם? רק הקוביינס של X ו-Y. רק ב-R פירסון אנחנו מחברים ביניהם. אנחנו בודקים מה קורה לסטייה ב-X ומה קורה לסטייה ב-Y. רק אז משלבים ביניהם. כשחישבנו את הסטייה התקן של X, הסתכלנו רק על X. כשחישבנו את הסטייה התקן של Y, הסתכלנו רק על Y. וכל אחד מהם אלינו בריבוע, אז אין מינוס שם. אבל כשחישבנו את הקוביינס, מספיק שאחד מהם הוא במינוס, ואחד בפלוס זה מינוס. והקוביינס שלילי בקשר הפוך, יורד משמאל לימין. האם זה ברור? כן. כש-R הוא שלילי, הקוביינס יהיה שלילי, ו-B יהיה שלילי. אוקיי? R, קוביינס, X עם Y, ו-B יהיו שווים למינוס, כולם יחד. וכשזה חיובי, אז זה חיובי וזה חיובי. אבל השונויות הן לעולם חיוביות. כן, R והקובן של X עם Y, ו-B, לכולם יש את אותו סימן. אם הקשר הוא שלילי, גם הקוביינס, השונות המשותפת שלילית, וגם ה-B הוא שלילי, השיפוע יורד. אוקיי? Okay? אם השיפוע שלי חיובי, גם הקוביינס חיובי, גם הקשר חיובי, וההפך. זה ברור? עכשיו, אם אני נותנת לכם את שלושת אלה, בואו ניקח כבר שאלה שאין פה. נוסיף כבר שאלה אחרת, מתנה ממני. יש לי את כל אלה. ממי אני יכולה לדעת את עוצמת הקשר? למה רק מהר? למה? זה לא אומר שיש לי פה קשר מאוד חזק, 1.398, למה לא? נכון, כי יש לי פה, ב-B יש לי את הסטיות תקן. היחיד שתחום בין מינוס 1 לפלוס 1 זה R. זאת אומרת, R הוא היחיד שמלמד אותי על העוצמה. שלושת אלה על הכיוון, אבל היחיד שמלמד על העוצמה זה R. אוקיי. נכון, נכון, נכון. עוצמה פלוס כיוון. כן, נכון. אוקיי. עכשיו תראו, שאלה שלוש. שאלה שלוש זה שני משתנים איכותיים, ויש לנו פה שאלות נכון ולא נכון. עדיף מה הקודם? כן. בהי? את יכולה להגיד שהשונות של X והשונות של Y הן תמיד חיוביות. ואין לכך שום קשר לשונות המשותפת, לקוביינס. הקוביינס יכולה להיות שלילית או חיובית. בסדר? כתוב לכם נמק בקצרה, זה אומר שלא צריך פה סיפורי אלף לילה ולילה, צריך רק להבין. נכון, נכון. אבל זה לא אומר על הכלל. זה לא אומר שפעם אחרת היא לא יכולה להיות שלילית. גם בקשר שלילי, סטיות התקן תהיינה חיוביות. אוקיי. חבר'ה, אני שואלת... מה? עכשיו
גם בקשר שלילי, המכנה הוא תמיד חיובי. סטיות התקן תמיד חיוביות. יש פה שני משתנים איכותיים, ויש פה שאלות נכון או נכון. מה עדיף? יש לנו את אלה כרגע? אוקיי. אז בואו נעשה את השאלות הסגורות, ואם יהיה לנו חשק וכוח וצורך, נעשה את האיכותיים. יאללה. אני לא יודעת, ידברו אתכם בכיתה על זה. שלוש, לאלה שאין להם ערכות זמן. אוקיי. חבר'ה, שלוש. זה לא, כרגע לא השתנה. להתפלגות ערכים, יאללה. בואו נסיים. להתפלגות ערכים נוספה תצפית. זו שאלה דווקא נחמדה מאוד. להתפלגות ערכים נוספה תצפית. כתוצאה מכך, החציון עלה והממוצע ירד. מכאן שההתפלגות היא אסימטרית חיובית. בוא נחשוב. אם אני אתן דוגמה, זה לא חוכמה. חבר'ה, ציור בהחלט יכול להיות תשובה. אם אתם מציירים את זה כמו שצריך, זה יכול להיות תשובה. זאת אסימטריה ימנית, נכון? מסכימים איתי? אסימטריה ימנית. החציון איפה הוא? לא חייב להיות בעיה, אבל הוא מחלק את ה-50-50 אחוז, זה החציון. אנחנו יודעים שהממוצע יותר גדול, נכון? אוקיי. הממוצע בדרך כלל מושך לקיצוניים. עכשיו, אם הוספתי תצפית שהחציון עלה, אבל הממוצע ירד, אז זה נמצא באיזשהו מקום פה, נכון? אוקיי? וזה המהות של שניהם יחד. זאת אומרת, החציון יעלה, כי בעצם הוספתי רק תצפית מעליו, לא הזנתי עם שום דבר מתחתיו, אז הוא יזוז ימינה. אבל לעומת זאת, התצפית הזאת היא יותר נמוכה מהממוצע, נכון? זאת אומרת, היא תמשוך את הממוצע למטה. אז המשפט הזה נכון. אבל איך הגעת זה הנתון שהיה לי. היו לי שני נתונים. כן. היה לי נתון שיש אסימטריה ימנית. כתוב. אחד. הראשון. כתוב לכם מכאן שההתפלגות היא אסימטרית חיובית. ההתפלגות המקורית, אומרים לך שאם ההתפלגות היא אסימטרית ימנית ואת הוספת תצפית שהחציון... בוא נוסיף אם ואבל, בוא נראה איך זה מסתדר, טוב? אוקיי? ידוע שלהתפלגות ערכים נוספה תצפית, זה ידוע. גם ידוע שכתוצאה מהתוספת הזאת, החציון עלה והממוצע ירד. זה נתון. שאלו אתכם, האם כתוצאה מהמידע הזה אפשר להגיד שההתפלגות המקורית הייתה אסימטרית ימנית? כי רק... סבבה. חבר'ה, בואו ניקח מצב אחר. בוא ניקח מצב אחר, אוקיי? נניח שאנחנו לא יודעים אם זה נכון או לא נכון. מציירים. ההתפלגות הזאת היא סימטרית, נכון? אוקיי. זאת אומרת שהחציון שווה לממוצע. זה כבר לא יכול להיות. כי אם אני מוסיפה תצפית, נניח, אוקיי, לכאן, אז גם החציון יעלה וגם הממוצע יעלה. השינוי יהיה לשניהם. זאת אומרת, אמרו לכם שזה הנתון. שהממוצע ירד והחציון עלה. אז זה לא יכול להיות בהתפלגות סימטרית חצית. וזה גם לא יהיה בשום התפלגות. רק באסימטריות ימנית שהממוצע יותר גדול מהחציון. ורק במצב שהתצפית הזאת היא ביניהם, אז זה קורה. אוקיי? זה הסיטואציה שזה קורה. כן, אבל איך שרשמו את השאלה? זה נשמע כאילו זה המצב אחרי.
זה נכון, זה נכון. זה לא יכול להיות אחרת. אם התצפית הייתה פה, אז גם הממוצע היה עולה. נכון? אם התצפית הייתה, אם הייתי מציירת אותה פה, גם הממוצע היה עולה, אבל לא אמרו לי את זה. אמרו לי שהממוצע ירד. אז איך הוא יכול לרדת אם יש משהו שהוא קטן ממנו? נכון? הממוצע מושפע מכל הערכים. הממוצע, שוב אני חוזרת, הממוצע מושפע מכל הערכים. עכשיו, אם אני מוסיפה תצפית שהיא גדולה מהממוצע, מה יקרה לממוצע? יגדל. רגע, אתה מקשיב, אתה עונה לי? אם אני מוסיפה תצפית שהיא גדולה מהממוצע, מה יקרה לממוצע? ממוצע הציונים פה 80, בא לי עכשיו סטודנט, סופר, דופר, לא צריך תרגול שום דבר, קיבל 100. יגדל, נכון? זה לא הסיטואציה שיש פה. אמרו לך שהממוצע קטן. משמע, הוסיפו איזשהו ציון שיותר קטן מ-80. ואם התצפית הזאת הייתה גם לפני החציון? אז הממוצע, החציון, מה היה קורה לחציון? אם היא הייתה לפני, גם היה יורד. אבל זה לא הסיטואציה, נתנו לך נתונים, אלה הנתונים. החציון עלה, הממוצע ירד. טוב. בכל התפלגות סימטרית, שלושת המדדים המרכזיים מתלכדים. לא נכון. נכון. כי יש לנו שלוש התפלגויות סימטריות. יש לנו דוסית, יש לנו חצית ויש לנו אחידה. רק בסימטרית חצית, שלושת המדדים מתלכדים. בדוסית, השכיח הוא אחר. לא נכון. נכון שזה מנוסח כמו שצריך? למה אתם לא אומרים? למה? למה? רק שזה לא מנוסח יש לכם, אה? טוב. יאללה, שלוש. שתיים, לא נכון. למשל, התפלגות דוסית, סתם דוגמה. השכיח לא זה. שלוש. עבור 12 זוגות נשואים, נמצא כי צריכת הקלוריות היומית של האישה, היא ה-X, היא הבלתי תלוי, נמוכה תמיד, וזה תמיד נכון, נכון? נכון, אוקיי. אהבתי. נמוכה תמיד ב-500 קלוריות מצריכת הקלוריות של בעלה Y. לפיכך, מקדם המתאם הליניארי של פירסון בין X ל-Y הינו מינוס 1. כאילו הגבר שוקל יותר והאישה פחות, סליחה, הגבר אוכל יותר והאישה פחות. אל תמהרו שיתנו להפיל אתכם. יעולה, למה? מעולה. בוא נגיד למה. נניח שהגבר אוכל 1,000 קלוריות. כמה אוכלת האישה? 5. אנחנו יודעים בוודאות, נכון? אוקיי. עכשיו 1,500? 1,000. אני יכולה להמשיך ככה עד מחר ונשאר פה בקמפוס, נפתח יחד. מה אתם אומרים? אנחנו נדע תמיד כמה קלוריות היא אוכלת? זה שינוי בקבוע, נכון? זאת אומרת, זה אותו משתנה בדיוק. רק שזה יורד כל פעם ב-500. אז הקשר הוא מושלם. תגידו לי כמה קלוריות אוכל הבעל, אני אוכל לדעת, או ההפך. כמה קלוריות האישה, אני אוכל לדעת בוודאות כמה הבעל אוכל. זה שינוי בקבוע. אר פירסון הוא אחד מושלם. כי אומרים לך שתמיד, זה ה-500, היא תמיד אוכלת פחות 500. כל גבר שלא יהיה, כל הקלוריות שלו היו, היא תמיד פחות 500. זה. כדי להטעות אתכם, כאילו הקשר הפוך. כי בהיגיון שלנו זה נראה כאילו הוא אוכל הרבה והיא אוכלת קצת. אבל זה שאוכל, אבל... לא, כי מי שאוכל הרבה קלוריות, גם רעייתו מצטרפת לחגיגה, רק בצלחת יותר קטנה. ומי שאוכל פחות קלוריות, היא גם כן מצטמצמת רק בפחות 500. זאת אומרת, מי שגבוה, בקיצור, יש פה שותפות מלאה, כן? האוכלים הרבה, אוכלים יחד הרבה, האוכלים מעט, אוכלים יחד מעט. קשר של מינוס אחד? כשהבעל אוכל הרבה, לא נשאר אוכל בבית ואשתו אוכלת פחות. זאת אומרת, יש עוגה אחת שלמה, נכון? וככל שהוא אוכל יותר, היא אוכלת פחות. זה יהיה מינוס אחד. אחד על חשבון השני. נכון, נכון. נכון, נכון. ברור? מה?
R שווה? B? לא, יש פה סטיות תקן. ו-B יש סטיות תקן. לא הבנתי. אני יכולה להגיד שהבעל או האישה זה טרנספורמציה ליניארית של של האישה או הבעל. זאת אומרת, נניח, X זה טרנספורמציה ליניארית של Y. ולכן זה בעצם אותו משתנה. זה כמו שאני אשאל אתכם, מה הקשר בין הגובה שלכם בסנטימטרים למטרים? זה מושלם. כי אם את הרבה סנטימטר, אז גם במטר את גבוהה, נכון? ואם את בסנטימטר נמוכה, אז גם במטרים את נמוכה. זה בעצם אותו משתנה. זה כמו הקשר בין הסך. כי האינטואיציה שלנו אומרת משהו שמפריע להיגיון של הסטטיסטי. נכון? היא תמיד אוכלת פחות, אבל אם הוא אוכל הרבה, היא תאכל פחות, הרבה אבל פחות, ואם הוא יאכל מעט, אז היא תאכל מעט ופחות. היא תמיד אוכלת פחות. מושלם. אבל שניהם יורדים, או שניהם עולים, אז הכיוון הוא מושלם.